ועכשיו הפטריוטים עם ינון מגל. ערב טוב, מגי, ערב טוב. ערב מבורך. רמות. הרבה מאוד דרמות. יפה. אוקיי, מה עם השידור? שידור שלך מכאן. תודה רבה. תודה גם לכם שאתם מצטרפים אלינו. אנחנו הפטריוטים, ונעשה לכם סדר בכל הדרמות, עד הניצחון המוחלט. הם לא ישברו אותנו, ראיתם? על הרפורמה הפכו פה מדינה שלמה, גרמו לאסון קטסטרופה. פה ככה, בשנייה, היועמ"שית, בג"ץ, כולם. יאללה, לא נותנים כסף לחרדים, הכל בשניות, כן. טוב, תכף נדבר על זה, אני עצבני מדי בשביל לפתוח ככה את התוכנית, בואו נתחיל. אוקיי, תודה שאתם איתנו, אז כפי שאתם יודעים, אנחנו במלחמה, בעיצומה. שלום לקהל! מה נשמע? הכל טוב, הרבה נשים היום הגיעו. איזה כבוד, סקל פמיניסטי, גבירותיי ורבותיי. אנחנו באמצע מלחמה, ובאמצע מלחמה עושים לנו פה מהפכה. הם עכשיו רוצים, אם היה סיכוי, אם היה סיכוי שהחרדים ישתלבו במדינת ישראל, יתחילו להתגייס לצבא, אז באה היועמ"שית ובא בג"ץ מגנץ ולפיד, אני בכלל לא מצפה לשום דבר, אבל בסיוע מאוד עצוב ועגום מגלנט ומהציונות הדתית, חטפנו את כל השטוזה, ועכשיו אנחנו אולי לקראת הפלת הממשלה באמצע מלחמה. יופי, כפיים, כל הכבוד. אבל אני מקדים את המאוחר, מרוב העצבים שלי לא יכולתי להישאר אדיש, אז אני פשוט אציג את הפאנל. האנשים שהגיעו מארבע כנפות הארץ, הראשון שבהם מבירת העמק, קבלו בבקשה את יותם זמרי. מה, יום קשה ומורכב, אבל אפשר לפתוח בחדשות טובות? כן. 29 קולות. הפרידו. זה מה שהפריד בין, אני יכול להגיד, סופה של הפטריוטים, צריך להגיד. פטריוטים לא מחזיקים בלי הלפיד הלילי ובלי הלפיד והיפוכו. היינו רחוקים 29 קולות מקץ האירוע. זה נכון. קצלה. קצלה. אוקיי, תודה יותם שאתה נותן לנו פרספקטיבה חיובית לאירועי היום. קבלו בבקשה את המחנך מחדרה, דרור קפר. ערב טוב. ואם באמת נעסוק באומו של עולם, שזה הפריימריז ביש עתיד, אני רוצה להגיד... אתה רואה מה אתה עושה, זמרי? רוצה להגיד שפו על הבימוי, זה היה מבוים היטב, התוצאות נראות כביכול ריאליות. שפו. די, די, אם היה 98% היית אומר. אם זה חצי-חצי, אז... אם זה היה 70-30, זה היה מבוים. זה היה קרוב מדי ל... אוקיי. טוב, גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את הרב הצבאי הראשי של תוכנית הפטריוטים, הלא הוא תוראי במילואים, יקי אדמקר. שמת לב שאני כאילו ייהנה מהטעות. אני לא יודע אם זה שאני מעיר לך עכשיו זה נכון, בזה שאמרת הרב הצבאי. לא, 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 חשבתי על זה קודם. אה, זהו. אתה מונית, כן. מונית. סופית? סופית. פרחת, סרג. יפה, טוב, אוקיי. זה חתיכת טלטלה. נכון? בערב הדרמה. אין מה לעשות. תראה... מה עכשיו, מה התחושה שלך? שאתה מבסוט שהתגייסת או לא מבסוט שהתגייסת? אגיד לך את האמת. תראה, האירוע הוא לא אני, הלב קצת רותח מההחלטה הזאת של בג"ץ הערב. אני מאמין שעוד נדבר על זה. אבל לא חושב שכסף זה הסיפור. כאילו, אם מישהו חשב עכשיו שישברו את החרדים בגלל שלקחו מהם... לא, הסיפור הוא פוליטי. אז הכסף הוא לא הסיפור. במונחים הפוליטיים יש כאן אירוע, כמו שאמרתי לך השבוע, שמתגלגל תוך כמה חודשים לבחירות. חד משמעית. חושב? חד משמעית. טוב, נראה. עוד חזון למועד. גבירותיי ורבותיי, בכיסא האישה שלנו יושבת הערב אישה שכתבה ספר מאוד מאוד פופולרי. שעושה נפשות בארץ ובעולם. קבלו בבקשה את נווה דרומי. בעולם עוד לא, ינון. בעולם עוד לא, זאת בעיה. באמת? אתה צריך להתחיל להרגיש באנגלית. אוקיי. להתחיל להעביר את המסר באנגלית, ואז גם נצא בקרוב, לעולם. נעשה... בקרוב, מטפל את הנושא הזה. כן. אתה יודע מה שמעתי שהיה מעניין מאוד היום? מה? האזנתי ל-103. כן. ואז שמעתי שיש עליך תוכנית. ועסקה בהאם אתה אליטה או לא אליטה, תקשיב. וכמה אני מרוויח? היה דיון. לא, זה הזוי. כמה זה היה? חצי שעה? לא, אני... ואני לא הצלחתי להפסיק להקשיב לזה. אני אומרת לך בכנות, לא הצלחתי להפסיק להקשיב לדיון הזה. זה היה משהו ש... אם היה לנו את הזמן, היינו מדברים על עצם הדיון, על ההליכה לזה, ומה קובע, מי אליטה, ומה אליטה, ול... יש כוח דיון פה, מה הבעיה? יש לנו מקום בעיניים. טוב, בסדר. גבירותיי ורבותיי, בכיסא השמאלני שלנו, קבלו בבקשה את הפרופסור משה כהן אליהו.
תשמע, גם אני קצת אליטה שיוצא נגד האליטות, וחוטף הרבה אש מהאליטות, אז אני מאוד מזדהה עם האפיון הזה. תראה, מה שאני מנסה לעשות בחצי שנה, בשנה האחרונה, לנסות למצוא פתרונות למשבר החוקתי, והחלטתי להרגיש שותפות גורל עם מה שאני עושה, ומחר אני נורא נרגש על הבוקר. אני הולך לעבור 3 עקירות של שיניים. וואלה. וזה הולך להיות לא נחמד מאוד. אבל אני מאוד מקווה שאני אתאושש ואחזור בשבוע הבא. מדהים, כי הבן שלי אתמול עקרו לו 3 שיניים, שיני חלב אבל. זה הרבה יותר קל. תגיד, אגב, יש מזרחים באליטה? כדי שהמזרחים יוכלו להשתלב באליטה, הם צריכים להיות בשמאל הרדיקלי. אז יש, אני שואל, יש, תן לי שם של מזרחי באליטה, רינו צרור באליטה? תראה, אמנון לוי הוא סוג של אליטה, אבל באמצע. אני חושב שהיום הכי חשוב יקרה שאותם משתכנזים כמוני, שזזו למרכז-שמאל, יבינו שהם יכולים בעצם לשרת את הקבוצות שהם מהמים. הקשת המזרחית, מה זה? אבל זה שמאל רדיקלי. לא, אבל אני לא בטוח שמקבלים אותם באליטה באמת. כלומר, תמיד המזרחי נשאר מזרחי. יש לך בסוף תקרת זכוכית. בסוף. אוקיי, טוב. בואו נדבר על ענייני היום. בבקשה, תודה. אנחנו אחרי 2000 שנות גלות. חזרנו, עם ישראל חזר להיות עם יהודי. חזר לארצו, אנחנו חוזרים לטבריה, זה בזכות לומדי התורה שלומדים תורה וממשיכים את המסורת של עם ישראל. ואני מברך את החיילים שמסכנים את נפשם, שנמצאים בעזה ונמצאים כאן בגבול הצפון מול החיזבאללה. אני מתפלל יחד עם כל עם ישראל שיחזרו בריאים ושלמים, אבל בלי לומדי תורה אין לנו עתיד, ולכן צריך לשמר אותם. טוב, זה היה יפה ונחמד ודרמטי לפני החלטת בגץ. תן לי את הכותרת, בבקשה, שנראה מה ההחלטה של בגץ. דרמה, בגץ אוסר להעביר כספים לבחורי ישיבות שחייבים בגיוס. צו בעיניי, מיום ראשון הקרוב, יש להקפיא את התמיכות לישיבות שלא עומדות בתנאי השירות. עם זאת, לישיבות שתושפענה מיידית מהצו, יועברו הכספים עד סוף שנת הלימודים. טוב, יקי, תפצח בבקשה, תסביר לנו את המשמעות של האירוע. קודם כל, די מדהימה אותי העובדה שהיועצת המשפטית לממשלה מגישה הערב את תשובתה לבגץ, וכעבור חצי שעה בלבד, בגץ כבר נותן את החלטתו. כן, אני לא משפטן גדול, ולא צריך להיות מומחה גדול כדי להבין שכל האירוע הזה מתואם מתחילתו ועד סופו, כאילו בגץ כבר היה מוכן עם החלטת הביניים הזו, המשחק הזה מכור מראש, ואם היית שואל את הפוליטיקאים החרדים שישבו ודיינו השבוע אצל ראש הממשלה נתניהו, הם נערכו בדיוק לאפשרות הזאת. ואני רוצה לומר דבר אחד, והוא דבר מאוד עקרוני. אם יש מישהו בשמאל הפוליטי, אם יש מישהו בבית המשפט העליון, שחושב שבכך שהוא יעצור עכשיו את התקציבים למוסדות החינוך החרדיים, הוא יצליח להשיג משהו, יצליח להשיג שינוי כלשהו בגישה של החברה החרדית כלפי גיוס לצה"ל, גם כלפי אלה שלא יושבים ולומדים תורה, הוא פשוט... אז מה יעשה שינוי, יקי? אתה כל הזמן רגע, שולל שנייה. את כל האופציות, ומה אתה מציע? הוא פשוט טועה טעות חמורה. שנייה, בואו קודם נדבר על מה שקרה. עולם התורה הוא קריטי, חשוב ומשמעותי, לא רק במדינת ישראל, אלא בעולם כולו. זה מה שמשמר אותנו, זה מה שמחזיק אותנו, ואם תיקח עכשיו לאברך כולל שמקבל לפי שעה, אתה יודע, עשיתי היום חישוב, כמה אברך מקבל לפי שעה בכספים שהוא מקבל מהמדינה? 5.5 שקלים. ואם בגץ חושב שהוא ייקח את הכסף הזה, ישלול אותו, הוא זה שיוביל עכשיו את השינוי, הוא פשוט טועה טעות חמורה. אני חושב שהעולם התורה, עולם הישיבות, יכול להסתדר, והסתדר גם תקופות מסוימות בהיסטוריה הלא רחוקה, okay. גם בלי הכסף. האירוע, כמו שאתה אמרת קודם, הוא אירוע פוליטי. Okay. ואני חושב שלכל מהלך לא יהיה כרגע רוב בכנסת, והתודות והפרחים צריכים להישלח לשופטי בגץ. כן, אני חושב שדבר אחד, אני חושב שאפשר להסכים. חרדים לא התגייסו מההחלטה הזאת. מההחלטה הזאת חרדים לא התגייסו, להפך. אם היו כאלה שחשבו להתגייס, הם עכשיו, יש תכף נראה גם הודעות של חרדים שמצייצים, ששלחו את הילדים שלהם לצבא, שיודעו שיפסיקו לשלוח את הילדים שלהם לצבא. כן, בבקשה. כל זאת לא המטרה. בדיוק. גיוס חרדים לא הייתה המטרה פה. אני אגיד לך משהו, זה גם לא אירוע שקשור לדת ומדינה.
זה אירוע שקשור שוב לאופי הדמוקרטי ההולך ומתבטל של מדינת ישראל. היה פה מחנה אחד שבמשך שנה עלילת סבירות ואנשים שרצו קצת שופטים אחרים, צעק שמתה הדמוקרטיה. זה אירוע שעוד שוב מקרסם באופי הדמוקרטיה. עכשיו אני אגיד לך למה גם. 76 שנה לא הצליחה לקום פה קואליציה אחת. לא הייתה מערכת בחירות אחת שהעם החליט שזה הנושא הכי חשוב לו, וזו הקואליציה שהוא רוצה. התפצלנו על מדיני, התפצלנו על כלכלי, התפצלנו על ביטחוני. פעם אחת לא הצליחו לייצר קואליציה שזה מה שהיא רצתה. לגייס את החרדים, הייתה מעבירה חוק, הייתה גומרת את הסיפור הזה. בא בגץ ובעצם אומר, חבר'ה, השיטה שלכם לא עובדת, אנחנו נכריע פה בסוגיות יסוד. ועל זה אני רוצה להגיד, אתה יודע, אני רואה, אני לא נכנס, יא, כי אני לא יודע, אני חושב שהחרדים היו צריכים לעשות יותר, צעד יותר קדימה, אבל מעצבן אותי להגיד את זה, כי זה לא קשור. גם אם היו עושים שני צעדים קדימה, בגץ היה פוסק את זה, זה לא משנה. אבל אני שואל סתם, אני שואל, מה מונע נניח בעוד שנתיים, אחרי ההחלטה הזאת, בעוד שנתיים, בעוד שנה, בעוד שנה וחצי, שאלתי את משה בחדר, מה מונע אם בגץ נניח להחליט, סתם לבוא פתאום פסק דין, חבר'ה, אם ישראל לא מספחת את יהודה ושומרון, אין תקציבים יותר. מצאנו את הסעיף המשפטי שמבחינתנו אסור להעביר יותר תקציבים ליהודה ושומרון, כי ישראל לא סיפחה אותם, ולפי החוק היועמ"שית לא מוכנה לגבי. זה יכול לקרות. בג"ץ בעצם אומר, אנחנו רק מתחילים פה. לקחנו את הנושא הכי חשוב בזמן מלחמה, בטיימינג נוראי פסקנו בו, ומכאן רק התחלנו, ואני רוצה להגיד עוד משהו אחד שאני חייב להגיד. תראה, אני פריק של הציונות הדתית. אני חולה ציונות דתית. בעיניי זה המגזר הכי טוב בארץ, הכי ערכי בארץ, מת עליו. שאני מוכן גם להגיד לאנשי ציונות דתית ששמחים על זה, על פסיקת בגץ, אני מוכן לקבל את זה. השמחה לעת שאני רואה מחלק מהחברים שלי בטוויטר, צר לי להגיד את זה לחבריי בציונות הדתית, לא כולם כמובן, היא תתהפך עליכם. כי בגץ לא סובל אתכם, ולא מאמין במה שאתם מאמינים, לא פחות ממה שהחרדים, הוא יפסוק עוד בנושאים שלכם, השמחה לעת הזאתי, תתהפך. הייתי אומר אידיוטים שימושיים, אבל אני לא בטוח שהמילה שימושיים... זה לא כולם. שהמילה שימושיים רלוונטית. תראה, זה בעיקר הטוויטר, וזה אנשים מאוד מסוימים. בסדר, אבל כל ההתנהלות, כל ההתנהלות של הציונות הדתית, גם של סמוטריץ' וגם של אנשים בציונות הדתית, שוב אני אומר, הייתי אומר אידיוטים שימושיים, אני לא בטוח שהמילה שימושיים רלוונטית. אתה יודע, רק שנייה, במשפט אחד, אתה יודע למה זה נכון מה שאתה אומר? כי זה אנשים שלא הפנימו מהרגע הראשון שהסיפור פה הוא לא כן או לא גיוס חרדים. הסיפור פה הוא לפרום את ברית הימין של החרדים עם נתניהו, הסיפור פה הוא להפיל את הממשלה וכמה ש... אתה יודע מה? והנה, זה קורה. אתה רוצה שאני אגיד לך משהו, אבל גם אתם לא הבנתם. אתה יודע למה? כי אני זוכר שלמשל אורגנה הפגנת המיליון, היו תחינות לחרדים. תחינות, תבואו, תפגינו איתנו, תבואו, נכפיל את המספרים. מה אמרתם אז? זה לא קשור לעולם התורה. אנחנו מפגינים רק על עולם התורה. הגיעו לא מעט חרדים. מעט מאוד. לא. מעט מאוד לכוחם של החרדים. גם אתם, לתחושתי, לא הבנתם שהרפורמה המשפטית וחוסר ההתגייסות, צריך להגיד שחלק גדול מהציבור החרדי, תפגע בעולם התורה. ואתה יודע מה? אני אגיד לך עוד משהו לגבי הציונות הדתית. זה מעלה לשאלה לגבי בכלל כל ההתייחסות שלהם לצבא ולציונות ולדבר הזה. כי אני לרגע, ושרתתי בקרבי, והייתי קצין, ושהייתי בקבע, ולא עולה בדעתי העניין שאני עושה חשבון, שאני התנדבתי על חשבון מישהו, ומישהו אחר שלא מתגייס, הוא עושה את זה על החשבון שלי. זה מוזר מאוד בעיניי שהם עושים את החשבונות האלה. מהם לא הייתי מצפה לעשות את זה. אתה מתגייס לצבא ואתה תורם למדינה, כי אתה מאמין בזה, לא בגלל שאתה עושה חשבון למישהו אחר. בבקשה, נווה. לא, אני אומרת מה שקודם זימרי אמר, שזה לא דת ומדינה, שזה נכון, אני מסכימה איתך. אני חושבת שמה שקרה, שהיו אנשים כמו היועמ"שית ואחרים, שכן חשבו שזה אירוע דת ומדינה, ובנו על זה שסטטיסטית, בגלל שאירועים כאלה מסתיימים תמיד בנפילת הממשלה, לאורך ההיסטוריה, אירועי דת ומדינה הפילו ממשלות. זה ממש איזה מחטא פוליטי נטו. לא, אבל היא בנתה על זה שמה שהיה עם המשכן שהיה בזמנו, ועם עידית סילמן, שגם זה יקרה פה הפעם. ולדעתי, טועה. אני חושבת שהאירוע הזה הוא לא אירוע דת ומדינה, הוא לא נופל בסטטיסטיקה הזאת, ובניגוד לכל מה שהיא חושבת ואחרים חושבים, האירוע הזה לא יביא לבחירות, לדעתי ההפך. למרות מה שזימרי אמר והביקורת שלו שהיא נכונה, הגוש הזה לא יתפרק. החרדים, לדעתי, אחרי האירוע הזה, לא ילכו לשמאל, הם לא ילכו עם גנץ. אני לא יודעת אם אני מנתחת את זה נכון, אבל לדעתי, הבייס שלהם לא ייתן להם ללכת לשם. אל תתבשמי איזה. קודם כל, ברור שהאירוע הזה אולי העניין המקצועי של הגיוס או לא גיוס, אני בעד גיוס חרדים, לא רלוונטי לעניין בכלל. כל הסיבה פה שהרימו את הקמפיין הזה עכשיו עם החרדים, זה אך ורק כי הבינו שזאת נקודת התורפה של הממשלה. ופה אני אומר את זה לחרדים, בעיקר ליהדות התורה, שאם אתם מתכוונים באיום
להפיל את הממשלה, כי... ומה יקרה? מה האופציה האחרת? עכשיו, למה אני כן חושש שהחרדים יחברו לשמאל? כי החרדים בתוך תוכם מבינים שאולי רק עם השמאל, בממשלת שמאל, הם יוכלו להמשיך במצב הזה, כי שם היועמ"שית לא תהיה לעומתית, שופטי בג"ץ לא יהיו לעומתיים, בשביל לקדם ממשלת שמאל הם יעשו הכל, הצד של בג"ץ, אני מדבר, וזו בדיוק נקודת התורפה. פה זה המבחן הגדול של החרדים. צריך לומר, במבחן הקודם, בתקופת הרפורמה, גם הנציגים שלהם בכנסת, והרבה חבר'ה בשטח, מילאו את פיהם מים באותה תקופה, למרות שהם הבינו שהם עלולים להיות הראשונים. אם זה עניין, אז היה את הכשרות בבתי חולים, אם אתם זוכרים, החמץ בפסח, כל הדברים האלה, מילאו פיהם מים. אז או שאתם עכשיו מבינים שהמאבק הזה הוא מאבק משותף על אופייה הדמוקרטי של מדינת ישראל, כי מבחינת האליטות שדיברתם עליהם מקודם, לא רק המזרחים בפריפריה הם איום, גם חובשי הכיפות, בין אם זה סרוגה, בין אם זה כיפה שחורה. ברור. לכן זה מאבק משותף, שוב, על דמוקרטיה. אני בעד גיוס חרדים, אבל גם החרדים, בטח יהדות התורה, אל תאימו בהפלת הממשלה ותנסו כן למצוא מתווה. אגב, זיברי כותב לי חרדי שבהפגנת המיליון האמיתית של החרדים נגד בג"ץ לא היו כיפות סרוגות. בבקשה. כן, אני רוצה... קודם כל, אתם יודעים מה העמדה שלי לגבי גיוס בחורי ישיבות. אני לא חושב שצריך לעשות את זה בכפייה. אני חושב שזה כן צריך לבוא מתוך הקהילה החרדית. אני חושב שכן צריך לבוא ולומר, אנחנו החרדים לא בהכרח מוכנים להתיישר הנהגה מאוד מיושנת ולא באמת משקפת את הצרכים של חלק גדול מהקהילה החרדית, אבל אני כן רוצה לומר משהו על בג"ץ. תשימו לב מה היה לנו בשנה הזאת. חוק דרעי, הסבירות, הנבצרות, תיקי נתניהו בבעיה, גיוס בחורי ישיבות. אלה דברים שפשוט זה לא יאומן שיש בית משפט אחד בעולם, ואני חוקר במשפט חוקתי השוואתי, שעוסק בדברים כאלה. אין לזה תקדים ולא מספרים את זה לאנשים, כי לא רוצים שידעו שמה שקורה בארץ זה חורג בכל פרופורציה נורמלית. אין דברים כאלה. עכשיו, הדבר הכי מדהים זה הזרוע הכי חשובה במדינת ישראל, יותר מראש הממשלה, היועצת המשפטית לממשלה. היא באה ואומרת, לא, אני חושבת שצריך להיות מכסות ויעדים. מי קבע? לא רק זה, היא גם הציגה עמדה מנוגדת לממשלה. היא לוקחת לעצמה סמכויות ניהוליות, שלטוניות, מדברת בצורה מבזה אל חברי... אני קורא איך נתניהו צריך להתחנן בפני בג"ץ מול אוטוריטה שעומדת מולו, ומי בחר אותה? היא מעצבת את פני המדינה הזאת לא פחות מנתניהו. יותר. זה הזיה. אין מקום אחד בעולם עם כל כך הרבה סמכויות ליועץ משפטי לממשלה. אוקיי, שנייה, לפני זה אני רק רוצה להראות לכם כמה תגובות שהתחילו להצטבר אצלנו. בבקשה, איצקו, תראה לנו כמה תגובות, בבקשה. אריה דרעי, צו הביניים שנתן בג"ץ לשלילה מיידית של תקציבי הישיבות הוא אות קין והתעמרות חסרת תקדים בלומדי התורה במדינת היהודים. דווקא בימים בהם עם ישראל זקוק לרחמי שמיים בדרום ובצפון, בג"ץ מוביל גישה פוגענית כלפי לומדי התורה שעליהם עומד העולם. ש"ס תמשיך להיאבק על זכותם של תלמידי הישיבות לשקוד על התורה ותבחן את צעדיה. גולדקנופ כותב, הצו שניתן על ידי שופטי בג"ץ שתכליתו פגיעה חמורה בעמלי התורה ולומדיה כאן בארץ ישראל, מדינת העם היהודי, הוא עוד קלון וביזיון. מדינת ישראל קמה להיות בית לעם היהודי שתורתו תורת אמת, ואין כוח בעולם שיוכל לה. לולא התורה אין לנו זכות קיום, נאבק בכל דרך על זכותו של כל יהודי ללמוד תורה, ולא נתפשר על כך. אני רוצה... שנייה, דגל התורה, הפגיעה בלומדי התורה בישיבות ובחינוך התורני. לא תעבור לסדר היום. בג"ץ והמערכת הפקידותית החליטו על מאבק כולל בלומדי התורה ובחינוך התורני, והם חייבים להוכיח לכולם שהם בעלי הבית במדינה הזאת, והם גם החליטו עבורנו לאיזה קואליציה נלך. נדאג ללומדי התורה, לחינוך התורני, ונשאל את גדולי התורה כיצד לנהוג מבחינה פוליטית לאור הפגיעה הגלויה בלומדי התורה ובציבור החרדי כולו, וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. ודוד חכם, שפעם היה פה אגב בפטריוטים, איש תקשורת חרדי, אם חשבתי בעקבות המלחמה לכוון את הבן הגדול שלי להתגייס לצבא, הרי שהגזרות הללו עכשיו גרמו לי להתהפך לחלוטין, שילמד תורה בישיבה ואני אממן זאת מכיסי, אל תעשו טובות. אני חושב שזה סנטימנט שהוא מאוד ברור בציבור החרדי. איסקו, ראית ששלחתי לך עוד איש מילואים? אני אקריא אותו פשוט. כן, יאקי, רצית להגיד משהו. תראה, אני רוצה להגיד משהו לגבי מה שהפרופסור אמר, שאולי הייתה איזושהי ציפייה שמתוך החרדים... הנה, שנייה, יאקי, אני קוטע אותך רק עוד ציוץ אחד, ואז תדבר, של איש מילואים, יאיר אוריאל, לאחר חצי שנה של שירות מילואים פעיל, ממש מתלבט האם לשלוח למפקד הודעה
שהחל מהערב איני משרת במילואים עוד, ממש ממש מתלבט, הלב קרוע. אגב, הודעה כזאת צריך לשלוח כמובן את הפרחים לאחים לנשק, שהובילו פה את הסרבנות בפעם הראשונה לתוך אירוע פוליטי, כשלא היה כזה דבר במשך שנים. אבל אני רוצה שנייה להתייחס לאמירה של פרופסור שהוא אמר, שצריך כביכול לבוא איזושהי קריאה או איזושהי ציפייה איתה מהחרדים כלפי הנהגה מיושנת. תראה, אני אגיד לך משהו, התרבות החרדית, קודם כל, מוכרה על ההגדרה הזאת הנהגה מיושנת. אבל התרבות החרדית במשך שנים היא כזאת שאנחנו מקשיבים לרבנים ולאדמו"רים ולהחלטותיהם, אוקיי? ולא נותנים להם הוראות, אלא הם אלה שנותנים לנו את ההוראות. זה דבר אחד. הדבר השני, שימו לב מה קרה כאן. אחרי השבעה באוקטובר, הייתם יכולים לראות, גם עם שינויים מינורים, אבל ניצנים של שינוי בתפיסת העולם החרדית. אני באופן אישי פרסמתי אמירה של הרב הירש, אחד מגדולי הרבנים הליטאיים, אחרי פטירתו של הרב אדלשטיין והרב קניאבסקי, שאמר שמבחינתו בחור ישיבה שלא יושב ולומד תורה, צריך להתגייס. עצם האמירה הזאת היא שינוי. עצם האמירה הזאת היא אומץ, אוקיי? שלא היה כאן מצד הציבור החרדי. ועכשיו, מה גרמה ההחלטה הזאת של בג"ץ הערב? להתלכדות, להגבעת חומות, לתגובות מהסוג הזה אצל חרדים שחשבו לשלוח את הילדים שלהם לצבא, באופן כזה שאומרים, רגע, אנחנו נמצאים במדינה יהודית, לימוד התורה במדינה הוא קריטי, הוא חשוב, הוא משמעותי, אם יש גוף, אם יש גורם שחושב לפגוע בו, אנחנו נחזק, אנחנו נפעל הפוך, ומציגים מה שנקרא את התגובה ההפוכה. רק הערה אחת, קודם כל, תרבות הגדולים היא קצת בירידה, אוקיי? יש פחות גדולי דור עם אוטוריטה, ויכול להיות שהדור הבא הוא יהיה קצת יותר פגוע. בסדר, עדיין הרבנים הם אלה שקובעים. כן, אבל אני רק רוצה להזכיר, אפרופו פגיעה זה היה 400 בחורי ישיבות שבן גוריון פתר ב-48. אם אתה מחשב את קצב גידול האוכלוסייה, אתה צריך לקבל 5,000, ויש לך עכשיו 60,000, אוקיי? צריך 60,000 אנשים שילמדו תורה, אז לא צריך לזעוק את הזעגות של פגיעה ושמד, שילמדו תורה. אפשר להסתדר עם 4,000-5,000. משה, הטעות שלך פה. גאונים שלך. לא, אבל אתה רגע, רגע. אתה יכול לשכנע את כולם. אתה יכול גם להיות פוליטיקאי, פרופסור, לרוץ עם המצע הזה, לנצח בחירות, שיהיו מספיק מפלגות שחושבות כמוך, ירכיבו קואליציה ויעבירו את החוק הזה. בסוף כולכם מדברים על התרבות החרדית ועל האם צריך לומדי תורה. זה לא העניין בכלל. זה לא העניין. למה העניין, זה לא העניין? כי העניין הוא... למה צריך 60 אלף שלומדים תורה? למה? אוקיי, אתה חושב לא ככה? זה לא מוגזם? אתה חושב לא, ככה? לא, רגע. לא, אתה לא, חושב לא, ככה? 60 רגע. 60 אלף? שנייה. שילמדו כמה שיותר. שנייה. מי שלא שנייה לומד, כפה, רגע, יגס. רגע, אני באמצע. אתה אומר שיש סנטימנט רחב ציבורי מטורף בעד, זה נכון? נכון? אנשים עושים טרייד. נכון? פותרים על דברים אוקיי. אחרים כדי לקדם. אז למה בכל מערכת בחירות ויתרו על זה? למה ויתרו על זה אם זה הדבר כל כך חשוב? וזה הדבר שמאחד כל כך הרבה. למה אף מערכת בחירות לא הצליחה לייצר קואליציה של 61 חברי כנסת, יש פה דילמה שזה תסיר, יהיה הדבר כל החשוב לה. צריך את החרדים. רגע, משה, יש פה בלוף אחד גדול. קודם כל, אל תספור כמה שיותר לומדי תורה, אשרינו. אני אגב חושב שצריך גם לחוקק חוק ללומדי התורה, חד משמעית. אבל צריך לעשות פה גם חשבון נפש. על בג"ץ כולם יודעים את דעתנו פה, לא נראה לי שיש ויכוח על התהליך האנטי-דמוקרטי הזה. אבל ממשלת, דווקא ממשלת ימין, עם חרדים, עם ציונות דתית, צריכה למצוא איזשהו מתווה. היה לה מספיק זמן, לא צריך לחכות ליומיים שלושה האחרונים ואז להגיד עוד דרכה. למצוא מתווה בשיתוף עם החרדים, כי אני מסכים, רק בהידברות זה יקרה. אבל צריך פעם אחת לעשות, לפתור את הסוגיה הזאת, כי שיטת לא להקיא... שנייה, אי אפשר להתעלם מהצביעות שחוגגת במגרש הפוליטי, למרות שאנחנו אומרים את זה חזור ושוב כל הזמן. בני גנץ, אחרי השבעה באוקטובר, ישב עם אריה דרעי בתוך החדר, והציע לו בדיוק את אותו מתווה שהממשלה רצתה להעביר השבוע, בתנאי שיסכים לפיזור מוקדם של הכנסת והליכה לבחירות. יאיר לפיד היה מוכן לכהן כראש ממשלה, ולתת לחרדים את כל מה שהם היו רוצים, לו היו ממנים אותו לראש ממשלה. אז תפסיקו עם המשחק הצבוע הזה. תפסיקו להגיד... יקי, זה ברור. זה ברור, הכל ברור. נווה, תסבירי לנו את הפינה. עצם הדיון הזה, שאנחנו מדברים פה 10 דקות על המתווה, ואיך הוא יהיה, ומי רוצה מה, והגדוילים והלא גדוילים, זה מה שמשה אמר קודם. אנחנו באמצע מלחמה עכשיו. נכון. אתמול נהרג חייל, ויש פה את גלי בהרב מיארה, היועמ"שית, שהיא זאת שקובעת סדר נכון. יום, ואנחנו מדברים על זה, אנחנו הולכים נכון. עם הזרם, זה כל הסיפור. נכון. זהו. באמצע מלחמה ביטלו חוק
חוק יסוד, כאילו, מה אתם מתפלאים? אם זה כבר ככה, אפשר לפתור את הדיון ושגלי תחליט מתי נכנסים לרפיח? באמת, אני אומר, מה כל הדיונים האלה בקבינט וזה? שבגץ וגלי יחליטו מתי נכנסים לרפיח, ושיחליטו איזה עסקה צריך לעשות, ונגמור עם... שישלחו משלחת לביידן. צריך להגיד תודה לגלנט, אגב. צריך להגיד תודה לגלנט, שעשה לנו את כל הבלגן הזה, פעם שנייה שהוא עושה את זה, כן? פעם שנייה שהוא מפיל את הגוש. בסדר? יפה. תודה, גלנט. בואו נתקדם, בבקשה. שני פצועים ישובים ברכב והכרה מלאה, מדווחים עליה שנפגעו מירי כשהיו בעוג'ה. טוב, דרום, צפון, איראן, תימן, כולם זה, היום ביקה, על הבוקר פיגוע בביקה, שלושה נפצעים שם, שניים מהפצועים בפיגוע פעילי שמאל, נמשיך להגן על פלסטינים, שניים מהפצועים בפיגוע ירי בכביש 90 בבקעת הירדן, פעילי שמאל שהיו בדרכם ללוות רועים פלסטינים באזור. בקבוצת הפייסבוק של ארגון השמאל הרדיקלי מסתכלים לכיבוש בעיניים, נכתב באותה הודעה על הפיגוע, נעודים לעלייה בעוצמת והיקף דיגוי הפלסטינים בכל רחבי השטחים הכבושים. טוב, לא היו שם הרוגים ברוך השם, היה אחד פצוע בינוני קשה, ונער אחד בן 13 שנפצע קל, ירו על אוטובוס, ירו על הרכב שלהם, שהם עושים שם פעילות. תראה לי את איך קוראים לו? גרונר, זה כבר באמת פסיכי. פעילי השמאל שנפצעו בפיגוע בבקעה הבוקר היו ברכב החדש שקנה ארגון, מסתכלים לכיבוש בעיניים, אחרי שהקודם נשדד בידי ערבים. הפעילים נפגעו בפיגוע כשחזרו מלילה של שמירה מפני אלימות מתנחלים, במאחזון בדואי ליד מבואות יריחו. מי שהעניק להם טיפול רפואי היו מתנחלים מהאזור. יש עוד משהו? פרופסור. כן, אלימות... הם פחדו, נלחמו נגד אלימות מתנחלים ובמה הם נתקלו, אוקיי? זה מזכיר לי את ה... יש פתולוגיה בשמאל, ואנחנו זוכרים את המקרה הזוועתי של ויויאן סילבר, שהייתה פעילת שמאל ידועה, שפגשה את ערפאת עוד לפני הסכמי אוסלו, ומה עשו לה? עכשיו, איך מגיבים בשמאל? אתה רואה מה... לא, מי שלא יודע, אז רצחו אותה, הנוח'בות רצחו אותה באכזריות רבה, כן. באכזריות שאפילו... אבל מה שקורה בשמאל זה דבר מדהים. אתה מסתכל על המאבקים בארגון בצלם, תשמע, בן אדם שיש לו נפש יהודית לא יכול להיות בארגון כזה. זה לא ארגון של זכויות אדם. זה ארגון שנלחם למען הזכות של הפלסטינאים. ואני חושב שפה הבעיה הגדולה, ארגוני זכויות האדם, שכחו אפילו להילחם למען זכויות האדם. בוקר טוב. זה מדהים. רואים את זה גם בחול, ורואים את זה גם בשמאל הרדיקלי בישראל, ואני שוב משתתף בצערם של המשפחות על האסון הזה שקרה, אבל צריך להיזהר, לא להסתובב עם האנשים האלה. כן, זמרי. רק צריך להגיד, המחבל הוא קצין במנגנוני הביטחון של הפתח, אם אני חושב, אם אני... זוכר נכון, של הרשות הפלסטינית, אני לא זוכר בדיוק את ההגדרה. כן, הנה, הלל צייץ את זה, בוא תראה בדיוק מה הוא. תראו לי בבקשה את הציוץ של הלל. הנתונים. המחבל שביצע הבוקר את הפיגוע הוא אבו רידה אל-סעדי, קצין ביטחון במנגנוני הביטחון של הרש"פ. כן, וכאן אני רוצה להזכיר את הוגה הדעות נדב ארגמן, שישב בכנס ה-NSS, כנהוג, כשהלוגו מאחוריו, ואמר את זה שהרשות הפלסטינית אינה תומכת טרור, איכשהו, מגוף שהוא ממש אומני ופציפיסטי. ומתנגד לטרור. ומתנגד לטרור, יוצאים כל כך ערימות, ערימות של מחבלים. תשימו לב כמה בחודשים האחרונים ממבצעי הפיגועים יוצאים משם. יש המון פוליטיקאים שחושבים שאלה האנשים שצריכים ללכת לשמור על עזה אחרי שנסיים שם עם הניצחון. צריך להבין, הרשות הפלסטינית, הפתח וחמאס, חד הם, אותו דבר, אין שום הבדל. היום המחבל הזה ניסה לרצוח 20 ילדים. זאת אומרת, זה מה שיכל לקרות. אתה באמת חושב שחד הם? כן. שהם אותו דבר? אתה יודע מה אתה... חיה עושה את האירוע של השבעה באוקטובר? כן, חכם גם עשו. לא מבין שאתה שואל אותי. קודם כל, תן לי לספר לך משהו. רואי שלא התפקחת לגמרי. רגע, לא מפרסמים את זה. הרבה אנשי פתח השתתפו בשבעה באוקטובר.
קצת לא שומעים על זה, תחפש אותם בסרטונים, יש להם סרטים צהובים. כן. אתה תראה אותם, הם שם, הם מתגאים בזה. הרשות הפלסטינית, הפתח, משבח את השבעה באוקטובר. ג'יבריל רג'וב אמר שצריך להיות עוד שבעה באוקטובר, או שזה רזי חמד. ג'יבריל רג'וב. עוד שבעה באוקטובר. כן. עוד שבעה באוקטובר. עוד שבעה באוקטובר. הדבר היחיד שאני לא מאמין זה שמשה כהן אליה, שיושב פה כבר תקופה, עדיין שואל אותי אם אני באמת מאמין שהרשות הפלסטינית הייתה מבצעת. כן, משה, אנחנו מצפים שההתקדמות תהיה קצת יותר מהירה, בבקשה. אבל אני לא חייב לעמוד בציפיות שלך. נווה דרומי, גם צריך להגיד, טוב, זה לא יפה, אבל הוא שמאלני מאוד אהוב פה. לגבי זכויות האדם, זה מעניין שכל ארגוני זכויות האדם, למעט אחד, אגודה לזכויות האזרח, כולם קמו מתי? לא אחרי 67, ולא אחרי קדש, ולא אחרי יום כיפור, כולם קמו אחרי 77. כלומר, אין שום קשר לקיבוש או למשהו כזה. כל גם האגודה קמה לפני. האגודה היחידה, האגודה קמה לדעתי ב-72, כל השאר קמו אחרי מהפך 77. מדובר בקאט לזכויות האדם. מה? הקאט לזכויות האדם. כן, זה לא קשור לזכויות האדם. פעם באגודה לזכויות האזרח, הם לא היו רדיקלים כאלה. אשף הוקם לפני 67. נכון. פתח. כן. פתח, לא, אבל מה שזה הזכיר לי, הפיגוע היום, כי כל הזמן יש את הטענה שאי אפשר להכריע פיגועי, אי אפשר להכריע ארגוני טרור, ואי אפשר להילחם בטרור לגמרי ולמגר אותו, ונזכרתי שבקעת הירדן, וזה כל האזור של ארץ המרדפים, לא? ברור. שאנחנו... כי הטרור מת שם, נכון? כלומר, 101, ואריק שרון, הטרור נעלם מבקעת הירדן. זה מה שעשינו שם, הגרנו אותו לגמרי, ואיכשהו הוא מתחיל לחזור. ברור. כן, קפח, בבקשה, רצית להגיד משהו? רק רציתי להגיד שדיברנו על הפתולוגיה של השמאל, אז כמו שאמרתם, זכויות אדם זה, שוב, אני אומר בוקר טוב, משה, שאתה מתחיל להבין את הרעיון הזה, זכויות אדם כמובן זה לא, זה כלי ניגוח, אוקיי, נגד יהודים, אבל מה שכן צריך לומר, ופה יש בעיה, ואנחנו אחרי חצי שנה כמעט אחרי האירוע של 7 באוקטובר, אף אחד בשמאל לא התפכח. אנחנו אמרנו, הקונספציה, שמה קונספציה... למה, הנה, יושבים לך פה אנשים שהתפכחו. כן, אבל זה כי הם היו פה, לא בגלל שהם באמת התפכחו. כן, אלדד התפכח. הרי גם אלה שהיום נפגעו, שמעתי מה הם אומרים אחרי... תראה את גיצין. אתה יודע מה הוא אמר? שזה בגלל שהמתנחלים שם, הערבים היו אלימים והם חשבו שזה הם. ברור, זה הכל המתנחלים אשמים. בבקשה, כאילו, תראה לי את גיצין, זהו יו"ר הקרן לישראל חדשה. בעידן הדיכוטומי שאנחנו חיים בו, נראה שחלקים בימין הישראלי חוגגים את ראיית הזהב שלהם. הפציעה הזו, בדומה לרצח של ביביאן סילבר, אפרופו, כן, זכרה לברכה, על ידי מחבלי חמאס, היא הראייה שלהם שכל הפלסטינים הם אותו דבר. ואילו אותם פעילי שלום הם פריירים או אידיוטים שימושיים. בוא, זה לא הגדרות. שנייה, רגע, העניין הוא, זה ממשיך, שבעולם מורכב כמו שלנו, ההפך הוא הנכון, העמידה למען זכויות אדם והמחויבות לשלום היא הדרך, כן, להתנגד לאלימות ולהגן על הקורבנות, וזה לא משנה אם האלימות מגיעה ממתנחלים קיצוניים שמתנכלים לרועים הפלסטינים, או אלימות שמגיעה מצד הפלסטינים ופוגעת הפעם במתנגדי כיבוש. טוב, לא הבנתי את ה... אז חבר'ה, שום דבר לא יעזור. עם השבעה באוקטובר, שתכף נשמע גם מחבל שמודה שהוא אנס יהודייה באירוע, כן? לא שהיינו צריכים את ההודעה שלו, אבל זה מצמרר עדיין לשמוע את זה. אם השבעה באוקטובר לא שינה את התפיסת עולם של האנשים האלה, כלום כבר לא ישנה אותה. זה שום דבר. יורים עליהם, הם נפצעים, גונבים להם את המכוניות, מרביצים לזקנות שעובדות שם, הם מסתכלים לכיבוש בעיניים, ופוצעים אותם, ומונסים אותם, ושורפים אותם, וכל זה, והם ממשיכים, ואנחנו זה, קאט. עכשיו תקשיבו ליאיר גולן, בבקשה. הלחצים בשטח קיימים, ואנחנו נראה עוד ועוד פיגועים. האמת היא שהממשלה הזאת רוצה את זה. הרי מבחינת... מה, הממשלה רוצה פיגועים? בן גביר וסמוטריץ' מה שהם רוצים, והם אמרו את זה אין ספור פעמים, הם רוצים מלחמת גוג ומגוג. זה מה שהם רוצים, זה מה שהם מכינים לנו. הרי זה לא מקרי שמתחילת המלחמה, האדון שר הביטחון הלאומי ניסה להלהיט את השטח כמה שיותר. זה לא מקרי ש... חבריו יוצאים בהצהרות מתלהמות חדשות נבקרים. כל זה נועד לחמם את האווירה ולהגיע למצב שלתפיסתם הוא המצב הנשאף. מלחמת גוג ומגוג, כמובן, על חשבון דם ילדינו, נכדינו. קפח.
כן, בבקשה. קודם כל, עשרות פעמים שהם אמרו שהם רוצים מלחמת גוג ומגוג. אפשר פעם אחת איזה ציטוט? כן, שהביא איזה ציטוט. מתי זה קרה עשרות פעמים? אגב, בן גביר, לא רק שהוא לא העביר את השטח, הוא לא עלה להר הבית שביקשו ממנו לפני השבעה באוקטובר, הוא נמנע מלעלות להר הבית. בוא, יאיר, על מי אתה עושה פוזות? בוא, אתה חיממת את השטח פי 100 יותר פעמים מבן גביר וסמוטריץ'. אתה, אני אגיד את זה גם, היית חיה, היית אלוף, אלוף. אלוף, כן. אלוף בצהל. אתה, בוא, לא הפריע לך להשתמש בנועל שכן, אפילו ש... בוא, אתה חיממת את יהודה ושומרון כשהיית שם הרבה יותר מבן גביר וסמוטריץ'. אגב, טוב שעשית את זה, כי עשית את מה שצריך בשביל להילחם בטרור. בסדר, יאיר גולן אמר, יאיר גולן אמר. זה באמת מדהים, כל פעם מחדש, לא רק יאיר גולן, אלא כל החבורה הזאת של באמת אנשים גיבורים שצריך להעריך אותם על מה שהם עשו בשדה הקרב, שברגע שהם יוצאים לאזרחות, ברגע שהם מגיעים לשדה הפוליטי, משתבשת עליהם דעתם, ובשם השנאה לימין, בשם השנאה לנתניהו, הם אומרים דברים שאתה אומר, וואלה, צריך להיות מודאג עם אלה האנשים שנפטו אותנו בשדה הקרב, ואלה האנשים שנלחמו על ביטחונה של מדינת ישראל. אני רוצה לחשוב שהדעה שלהם השתבשה רק ביום שאחרי, כשהם יצאו לאזרחות. אני רוצה לומר לך גם משהו לגבי הסיפור הזה עם פעילי זכויות האדם באותו פיגוע. בסוף, אלה האנשים שעליהם נאמר באופן חד וחלק, מרסייך ומחריבייך. אלה אנשים שפוגעים בביטחונה של מדינת ישראל, אוקיי? לא רוצה עכשיו לעשות בינם השוואות, בינם לבין מחבלים ואנשים שבאמת יוצאים לבצע פיגועים בכוונה תחילה. אבל אני בטוח שאם הייתה איזושהי סיטואציה, שאותו מחבל, כן, שירה היום לעבר אותו אוטובוס, היה רועה צאן, והיה איזשהו עימות או חיכוך עם מתיישבים ביהודה ושומרון, הפעילים הללו באופן די ברור, כן, ומובן מאליו מבחינתם, היו מתייצבים לצידו, היו מגנים עליו. אני אגיד לך עוד משהו, יקי. ולכן, אתה יודע משהו? כשמישהו שאל אותי היום על הציוץ שלך, זימרי, שאני לא יודע אם הוא היה ציוץ רציני או ציוץ סרקסטי, ציני, מה, מה שכתב, אמרתי שאם... כתבת רפואה שלמה, מישהו שאל אותי, רגע, מה אתה חושב על זה? אמרתי לו, תשמע, לי באופן קשה לאחל לאנשים. מה? זה דו-משמעי. קודם כל, בסדר. התכוון לרפואת הנפש ורפואת הגוף. אבל אני רוצה להגיד לך משהו על זה. אני אומר דבר פשוט. אני אומר לפעילים האלה שמסייעים לפלסטינים, סעו על הרכבים שלכם, תדביקו מדבקות ענקיות. אנחנו מארגון השלום ככה וככה. אנחנו מארגון תאיוש, לא יודע, כל אלה שעוזרים לך. אני רוצה לראות אם לא יראו. אם הם חושבים שכאילו אם היו יודעים שזה הם, לא היו יורים. הם לא מבינים שגם הם רואים את עצמם, גם הפלסטינים רואים אותם כבזויים, ולא מתייחסים אליהם באופן שונה, מה שהם תייחסו למתנחל. הגיע הזמן לסנגר על מיקי גיצים, אוקיי? מנכ"ל הקרן החדשה. סנגר על אויבי ישראל, קדימה. תהיה בטוח, קשה להבין מה הוא כתב, אז אני לא יודע... אוקיי, אני יודע שזה כזה. תראה, קודם כל, הוא בחור טוב. מיקי גיצין, אוקיי, אני מכיר אותו אישית. רוב גדול של הפעילות של הקרן החדשה לישראל, זה לא בהכרח הפעילות של השמאל הרדיקלי. בחלק של הפעילות של השמאל הרדיקלי, אתם יודעים מה? כמה שזה מעצבן, חשוב שיהיו גם הנודניקים מארגוני זכויות אדם שיבואו ויגידו לנו... יש גבול לפעול נגד המדינה לבין להיות שמאל. אנחנו חוצים גבולות, אני מעדיף מדינה שיש בה כאלה מאשר מדינה שאין בה כאלה. משה, אבל שנייה, אתה עושה קצת עוול לשמאל. כי יש הבדל בין להיות שמאלני לבין לפעול נגד המדינה. זה שני דברים שונים. הם לא חושבים שהם פועלים נגד המדינה. תראה, מי שהולך להסגיר את חיילי צה"ל לבתי דין בפורומים בינלאומיים, אין לי מילה אחרת חוץ מלפעול נגד המדינה. מי שהולך להכפיש את מדינת ישראל בהוצאות דיבה שאנחנו יודעים שלא קרו, זה בן אדם שפועל נגד מדינת ישראל. ובסוף, כמו שכל מדינת ישראל היא התנחלות אחת גדולה, והם לא מבדילים בין קו ירוק ללא קו ירוק, אותו דבר כל היהודים, הם לא עובדים במתנחלים. בואו, שמענו את ההקלטות שלהם על מוסטאוטנין, הם לא אומרים, כולם זה מתנחלים. נכון, נכון. כאילו, המוסטאוטנת, ההתנחלויות, זה בערי ונירוז וכל אלה. הם לא מבדילים בדיוק מה זה התנחלות ומה זה שייח מונס. זה לא שהם לא מבדילים, כי קשה להבדיל. כי מבחינתם כולנו אותו דבר. הקטע הוא שכשהם מדברים על פלסטין, הם מדברים על פלסטין ההיסטורית מבחינתם של הכפרים שגורשו, 430 כפרים שגורשו. על זה הם מדברים. הם לא מדברים על יהודה ושומרון איפה שני. אני רוצה לראות... זו הפלסטין שהם מדברים עליה, ואנחנו חיים בסרט שכן, אנחנו לא... אנחנו, הם חיים בסרט. אני לא ראיתי בחיים בית פלסטיני שבו מצאו מפה של פלסטין, שהיא רק כזה. היא בלי כל המעטפת הזאת. כן, טוב. אבל מה שאתה אמרת קודם... אני חושב שגם בימין אנחנו נמצא מפה שכוללת גם את... בימין אנחנו נמצא עד הפרט והחידקל. אבל מה שאתה אמרת קודם על זה שמי שלא למד שומה 7 באוקטובר לא למד כלום,
הזכיר לי, אולי זה הכיסא הזה של אירית, את השיר של אורי צבי גרינברג. אני רואה את הפרצוף כבר של ינון עם השירים, שהוא כתב, הוא כתב ב-1922, אך אני אגידכם נבואה, נבואה שחורה, מעמקיה פויעל עמוד הענן, כשהגז המרעיל כבר יחדור אל תוך החלוט, ולפתע פה ביידיש יזדעקו היקונות, ואתלה על ענפי העצים את מתי הרומים, השאירם בהפקר ירקבו לעיני מזלות. אז היום כבר אין משוררים כמו אורי צבי גרינברג, שיבואו ויגידו מה יהיה. אבל יש פה אנשים אחרים שבאים ואומרים לשמאל מה הולך להיות, אולי כדאי להקשיב. אוקיי, טוב, בינתיים אגב, רק שתבינו שכל האירועים וכל הבגץ והחרדים, שיש לנו את הפריבילגיה באמצע מלחמה להתעסק בדברים האלה, אז בצפון עשו תרגיל היום של הערכות לקראת מלחמה כוללת שם עם חיזבאללה, שיש מצב שהיא יכולה לקרות, שתבינו, אנחנו בסיטואציה, אתה יכול להראות לנו את זה בבקשה? כן, במתכונת פטע הושלם היום תרגיל לשיפור מוכנות צה"ל ללחימה בזירה הצפונית היום. בוצע תרגיל במתכונת פטע, מטרת התרגיל הייתה חיזוק מוכנות צה"ל לתרחישים שונים בזירה הצפונית. התרגיל הרב זרועי הובל על ידי אגף המבצעים וכלל את הפיקודי... טוב, בסדר, עשו תרגיל. בדרום, כן, בדרום יש בשיפה עדיין המבצע, חיסלו ש... יש לנו את דובר צה"ל, הוא דיבר היום. כ-200 מחבלים חוסלו עד כה בשיפה, צה"ל פועל גם בבית חולים אל עמל. צה"ל ושב"כ ממשיכים לפעול בזירות שונות בתוך הרצועה. בזירה אחרת חיל האוויר ביצע מטס תקיפה ממוקד, בו השמידו לוחמים פירי מנהרות ועמדות שיגור תת-קרקע. כלומר, כל האירוע הוא מתרחש שם בדרום, ויש סיר לחץ עדיין בשיפה על כל המחבלים, ונערכים לרפיח. ובקיצור, אנחנו זה, ומה שכן... היום, מהחקירות של 504, רק אני אציין שחיסלו איזה בכיר גם, דובר צה"ל, אין לנו את הדובר צה"ל הזה. הוא אמר שחיסלו אחד מהעשירייה הפותחת של חמאס. איזה, לא זוכר את השם. ראש אגף לוגיסטיקה שלהם. ראש אגף הלוגיסטיקה, כן? ראש אגף לוגיסטיקה של חמאס. אנחנו מצמצמים שאתה מגזר הציבור. בעשירייה הראשונה, חוסל. לוגיסטיקה זה הכי חשוב שם. קטם, הלך, נגמר. טוב מאוד. עכשיו, תראו עדות. הנה, זה המחבל, חוסל, right habit, יופי. אני רוצה אבל להגיד לך מה היה בחדר איפור בהצהרה של אגרי. ישבנו, אני, זימרי, לדעתי גם אתה היית שם, נכון? יערה עזרת, וכולנו אומרים, רוצים לשמוע מה הוא אומר, הצהרה דרמטית, חיסול דרמטי, ואז הוא אומר, צה"ל חיסל בכיר מאוד בזה, ראש אגף לוגיסטיקה של החמאס. עכשיו, אני לא מזלזלת. ואני אומרת שהצבא עושה דברים מאוד יפים, אנחנו לא יודעים על הכל. אבל אני אומרת שיש פער בין מה שהציבור רוצה לראות למה... בקיצור, חיסול. תן לה להסתבך, תן לה להסתבך. לא, זה חיסול משהו. השבוע... תן לה, שים עליה מצלמה. שים עליה מצלמה. זה משק הפסנאות של ה... לא, בבקשה. לוגיסטיקה, כבר לא מוצא חן בעיני הלוגיסטיקה, אתה מבין? הפסנאים כבר לא תופס. השבוע היה ראש אגף חריטה. חריטה. תקשיב, אנחנו לא מזלזלים. כאילו, אתה יודע, כלא דף. אתה מקבל ראש אגף חריטה, אתה יודע, זה קצת, זה משאיר אותך עם חלל. אפסנאי זה התפקיד הכי חשוב בצבא. הבנתי. טאבט היה השם משפחה גם של אלי כהן. וואלה, נכון. אני לא רוצה להגיד, אבל הייתה החלטה של בית הדין הבינלאומי בהאג על הסיוע ההומניטרי. אני מפחד מכם כבר, אז אני לא יודע לדבר על זה. וברק היה בדעת מיעוט עם זה. הייתה החלטה היום, כן. שצריך לכפות על ישראל לאפשר כניסה של סיוע הומניטרי בלי הגבלה ובלי שום. זה בדיוק הבעיה, זה מה שקורה. הוא מתחיל לשפר את המלחמה. הפלסטינים ביקשו להפסיק להצניח עליהם, כי כל הזמן הורגים להם שהם מהסיוע. רק אתמול נהרגו שם שני שלשום, 12 אנשים מהסיוע, מחבל שמודה שהוא אנס יהודייה. כחלק שיטות הלחימה של האסלאם, של האסלאם הקיצוני ביהודים, זה פגיעות מיניות. וזה מה שהם עשו בשבעה באוקטובר, לא רק בשבעה באוקטובר, גם הרבה לפני, אבל בשבעה באוקטובר זה התפוצץ. והנה גם עדות של אחד מהם, בבקשה. بلوزه بيضاء وشبشب ابيض اوكي صندل يعني دايما عملت الحين الشيطان غواني واخذتها هيك نيمتها وشجعت الحين وعملت اللي عملته نمت نحا اوه
وبعديها هنا احنا لما سمعنا صراخ ويك هي قالت تلبس وانا بعد بلبس يعني التمسنا ولا بدخلت الشباب هدول وعليهم كتاب شو ده اقصر وانا ضل عمودي وجيت امهم كمان انهم شدوا امها ودخلوها عندها جنبها يعني صاروا يوصفوا بعض البنت والام يعني تحليل انا صارت وصفها זה מזכיר לי שלפני כמה ימים הם שידרו באלג'זירה, עלתה מישהי ואמרה, חיילים עונסים בשיפה וכל מיני דברים כאלה, והתחילו הפגנות בירדן וכל מיני, כאילו זה עורר אותם, זה נגד ישראל ונהיה קטע בכל העולם הערבי. אין להם בושה לאנשים. לא, זה התגלה אחרי זה גם כפייק. כן, ברור שפייק, ברור שפייק. אתם מרשים לעצמכם בכלל לפתוח את הפה? להחריב אותם, להשמיד אותם, תצטטו אותי בהאג. זה האנשים האלה. טוב, אני אפסיק פה, שלא יצטטו אותי בהאג. כן, זהו. שמת לב שהוא אמר, נכנס בי השטן. הוא צודק. יש שם שטן. זה לא שטן. הוא יצא ממנו. זאת הדת שלו. שטן שפעל בשבעה באוקטובר, זה אירוע מפלצתי ברמות שלא יעזור כמה שנים יעברו, יהיה לנו קשה להקל, זה השטן. זה לא השטן, זה האסלאם הרדיקלי. ככה הוא עובד, אלה השיטות שלו, אלה האנשים, אלה האויבים שלנו. כשאורי אנסבכר נאנסה ונרצחה, אתה זוכר את זה? ודאי. היה כאן ויכוח על האם זה אונס לאומני או לא לאומני. היו פה נשים שהעזו לבוא ולומר שזה לא אונס, איך קראו לזה אז? כן, אני זוכר שאיך קוראים לה, הייתה חברת כנסת מהעבודה. תומא סולימאן? לא, מהעבודה. אבתיסאם מראענה. אבתיסאם מראענה, צייצה שזה על רקע... רצח בצפון השומרון היא צייצה. זה גברים נגד נשים. על רקע מגדרי, כן. האונס הוא חלק מהמלחמה שלהם. הם רוצים להשפיל, זה נכון, חלק מ... נכון. זה לא סטן, אגב, זה בכל המלחמות לאורך כל ההיסטוריה. ברור, חוץ נכון. מה... אגב, אם אני לא טועה, אתם מבינים בזה יותר ממני, ביהדות יש איסור על אונס במלחמה. יש עניין הלכתי של אישה, איך זה נקרא? אישה... מה, יפה תואר, שאם אתה לוקח במלחמה, אתה צריך חודש, אתה צריך לגלח את שערה, וחודש לשבת בבית, ורק אחרי זה. אין פה מישהו ברמה הרוחנית להסביר את זה עכשיו, אז בוא נראה. לא, אבל בכל מקרה את הרב הצבאי שלנו. בכל מקרה היהודים לא אונסים. לא, אל תתנו לי את הפדיחה הראשונה אחרי שמוניתי להיות... לא, אבל שורה תחתונה, היהודים אין להם... אגב, הרב הצבאי קרים הסתבך בדיוק עם הדבר הזה. אגב, היה עיוות מוחלט של דבריו. אבל שנייה, לא סיימתי. עוד משהו שאירוע שלא דיברתם עליו אתמול, כי אולי זה היה אתמול. התמונה של שני לוק על הטנדר. שזכתה בפרס עיתונות, מקום ראשון, לדעתי, צלם של AP, שביום הטבח מצלמת שני לוק על הטנדר, וזו הופכת לתמונת השנה. בסדר, אבל גם אבא שלה אומר, גם אבא שלה אומר... לא, אבל שנייה, אני יודעת מה אבא שלה אומר. נכון. זה גם יכול להיות חיובי שהתמונה הזאת תופץ בכל העולם. ארבעה מהטנדר האלה חוסלו כבר. נכון. הצלם, אני מקווה, גם יחוסר. נכון, נכון, הכל נכון, ואני מבינה מאיפה אבא שלה אומר את הדברים האלה ולמה הוא אומר אותם. אבל אתה יכול לדמיין מצב שבו בעולם אחר, במלחמה אחרת, לוקחים גופה של מישהי שאנחנו יודעים מה היא עברה, והופכים אותה לתמונת השנה? בטח. אני לא. אני יכול לדמיין מצב הפוך יותר גרוע. אני יכול לדמיין מצב יותר גרוע שבתחרות הזאת הייתה זוכה תמונה, סליחה שאני אומר, של איזה תינוק פלסטיני מסכן מת ויוצא מאיזה הריסות, ואז היית שואלת, ובצדק כנראה, אוקיי. זאת התמונה שאתם לוקחים והופכים אותה עכשיו לתמונת השנה כסמל מהמלחמה, ולכן הדיון פה יותר מורכב לגבי ה... משהו לגבי השטן שנכנס באותם מוסלמים, חמאסניקים, פתחים, לא משנה מה. השטן הזה כנראה הוא שורה שם לא מעט זמן, כי אתה רואה גם בתוך האסלאם, זאת אומרת, מה דעש עשו נגיד לנשים יזידיות או לנשים אחרות? זאת אומרת, אין באמת משמעות. יש תרבות, חלק מהאקט של הניצחון מבחינתם, זה לקחת נשים ולשעבד אותם, להפוך אותם. אני כבר לא מדבר, גם בתוך הניסויים, בחלק מהמקרים, בחלק מהמשפחה. יש פה, אל תיתנו לעובדות, אל תיתנו לסיפורים האלה, שמסכן השטן נכנס. בדרך כלל הוא תומך בזכויות האישה, רק אותו ערב. במקרה, אותו בוקר, אותו יכול, במקרה, הוא תפס איזו אישה יהודיה והשטן נכנס בו. לא, זה התרבות שהם חונכו. גם החייל הישראלי הכי משוגע והכי קיצוני בעולם לא לקח אף אישה מהאויב נכון? והנס אותה. זאת תרבות. היו מקרים בודדים בהיסטוריה. היו מקרים בסדר, בודדים בהיסטוריה. בהיסטוריה הארוכה שלנו. אבל פה מדובר במשהו שיטתי, פה מדובר במשהו מכוון, פה מדובר באג'נדה, של, בתפיסת עולם של אנשים, שמה שהם רוצים זה להשמיד אותנו ולפגוע בנו, להשפיל אותנו. לאנוס אותנו, לשעבד אותנו, להפוך את אנשים לשפחות, קורטים איזה. עכשיו לכן, אני אומר, מי שהשבעה באוקטובר, שהדבר הזה לא פקח את עיניו, והוא לא מבין מול מה אנחנו מתמודדים, אז שום דבר כבר לא יעזור. אגב, זה מקרה יחסית עדין.
היו מקרים שעל אונסים הרבה הרבה, אני לא רוצה להיכנס לפירוטים, על אונסים הרבה הרבה יותר קשים ואלימים, ברוטליים, כולל קטיעת איברים וכל מיני דברים כאלה שנעשו, ואתה יודע, כאילו... הם רוצים להפוך אותנו, את הנשים שלנו, לשפחות, והם הציגו בזמן המשבר החוקתי כאילו הימין רוצה להפוך את הנשים לשפחות. זה פשוט לא יאומן. וצריך להגיד עוד משהו, כן? ראיתי המון אנשים שדיברו על זה שיש חשיבות גדולה מאוד לסרטון הזה בזירה הבינלאומית, כשמעמדה של ישראל סביב המלחמה בעזה התחיל להתערר בשבועות האחרונים. אני אומר, יש לזה חשיבות גם בתוך ישראל. מכיוון שישנם אנשים שבגלל שאולי עבר קצת יותר מדי זמן מאז השבעה באוקטובר באופן יחסי, כבר התחילו לדבר באופן די אובססיבי ואינטנסיבי על החפים מפשע בעזה, ועל כמה ישראל באמת מנהלת מלחמה לא מוצדקת, וכמה היא מתעללת באזרחים שם. והסרטון כזה צריך להזכיר טוב מאוד לכל אותם אנשים, מה אנחנו עברנו פה כאומה, כעם, בשבעה באוקטובר, באופן כזה שכל האמירות הללו צריכות להתייתר ולעוף מהשולחן. אני רק, שנייה זמרי, לפני זה מראה לך ציוץ של גרונר מהקול היהודי, שבדקת בשולי סרטון הזוועה של המפלצת שמתארת איך אנס בחורה באחד הקיבוצים, שימו לב מאיזה ארגון המחבלים שחטפו לכאורה אותה ואת אמא שלה, גדודי חללי לאקציה של תנועת הפתח. כן, כן, הפתח שמשווקים לנו כמתון שכדאי לשלוט ברצועת עזה, הפתח שהיה שותף מלא לטבח ושותף מלא גם כעת ללחימה בצהל ברצועה. אם אפשר לשדר את מה שקרה פה לפני 5 דקות, שפרופסור משה כהן אליה שאל אותי, אתה באמת מאמין שחדם? אז הנה אומר לך גרונר, הם לא היחידים. היו הרבה כאלה. אני רק רוצה להגיד דבר אחד, כל מי שיושב וקצת רגוע ואומר, בסדר, לפחות יהרגו אותם בסוף, את המחבלים האלה, יוציאו אותם להורג. אני לא בטוחה בזה. לא יקרה, חבר'ה, מערכת המשפט פה לא תיתן לזה לקרות לעולם, ויכול להסתכל עליי, וזאת הערכה שלי, זה לא יקרה, זה לא יעבור, ימצאו איזה פיתול, אנשים האלה ישורו בחיים. יש כבר עכשיו אפשרות להעמיד... בוא נראה, יש אפשרות כמה פעמים. בוא נראה איזה, זה לא יקרה. אפרופו האירועים ועזה וכל הדבר הזה, המשלחת, כנראה יש דיווחים שהיא תצא בסוף, זאת המשלחת שנתניהו ביטל, תצא לשיחות בוורץ' בארצות הברית. ימים לאחר הודעת ישראל כי המשלחת לא תצא, וכל הסיפורים, כעת דווח שהיא תצא כבר בשבוע הבא לארצות הברית, להמשיך השיחות על הסכם החטופים מול ארגון הטרור חמאס, והמשיך הלחימה ברצועה. בתבלה 12, דנה וייס דיווחה הערב שראש המוסד וניצן אלון אמרו שאפשר להתגמש בקבינט בנושא של החזרת פליטים, פליטים שם לצפון הרצועה, וגנץ ואייזנקוט כמובן תמכו ברעיון הזה, והרמטכ"ל התלבט, וגלנט, אם הבנתי, התלבט. בקיצור, שורה תחתונה, נתניהו אמר לא, אתם לא יודעים לנהל מסע ומתן, התשובה היא לא, אנחנו לא הולכים עוד צעד לקראת חמאס. מדהים. זה האירוע. מדהים. כן? באו האמריקאים, הגישו הצעה שלהם אחרי שזה, ישראל הסכימה. ישראל הסכימה להצעה האמריקאית, אלה שאתם כל הזמן אומרים, צריך להקשיב להם, צריך לעשות מה שהם. באים החמאס לא סופרים אותנו בכלל, דוחים את זה ככה בלי... חוזרים לדרישות המקוריות. כן, חוזרים לדרישות המקוריות, מגיעה משלחת לארץ, ובעצם, חבר'ה, תגדילו לנו את המנדט, תנו לנו לוותר עוד קצת, בבקשה, אנחנו רוצים. זאת אומרת, ברור שראש המוסד אומר, חבר'ה, יש עסקה, אפשר להגיע לעסקה, ברור שאפשר להגיע לעסקה. אפשר להגיע לעסקה היום אם רוצים, רק מה? העסקה יכולה לחוזרת לתנאים של חמאס. זאת הבעיה, המשלחת הישראלית, עוד פעם יהיה לחץ עכשיו, עוד פעם יתעורר הלחץ, יצאו לשם לוותר על עוד. מזל שנתניהו שם. כן, אבל מזל שנתניהו שם. הוא באמת, הוא צודק, הוא צודק, הם לא יודעים לנהל מסע ומתן. אז זהו. הם לא יודעים לנהל מסע ומתן, זה ככה כל השנים ישראל מתנהלת. והוא כבר עשה את הטעות הזאת עם גלעד שליט, ובסוף נכנע ללחצים, כי פה כל הזמן מאשימים את נתניהו, לא משנה מה הוא עושה, הוא אשם. עכשיו גם יאשימו אותו במילא, כן? אגב, תראה לי את הכותרת בתבלה 12, שאיך הם מציגים את העניין עם המשלחת, כן? אתם תראו איך את הנדסת התודעה והתעמולה ששוטפים לכם את המוח כל היום, כבר עשרות שנים, כן, מה שהוביל לאוסלו ולהתנתקות, תשימו לב, הזיגזג של נתניהו סביב יציאת המשלחת, והתסכול בארצות הברית מונע משיקולים פוליטיים. לא, זה גאוני, זה גאוני, חכה, אל תוריד את זה. בלשכת ראש הממשלה מיהרו להכחיש כי אישר את יציאת המשלחת בוושינגטון, ובבית הלבן לא רואים בעין יפה את התגובות הנחרצות. בכירים ששוחחו עם גורמים בארץ טענו שנתניהו נכנע ללחצים של השרים סמוטריץ' ובן גביר, הן בהכנסת הסיוע ההומניטרי והן בדיונים על היום שאחרי.
החשש שנתניהו מנסה לייצר משבר מול הנשיא ביידן והקשר לבחירות בארצות הברית. כלומר, הוא מזגזג, הוא מונע משיקולים פוליטיים, הוא רוצה לייצר משבר לביידן. הוא... כל האירוע, תשימו לב, זה כל דבר. אני מנסה להעביר לכם את, את המסר. תביאו כפיות שיתכופפו עכשיו. כל מה שאתם תראו על נתניהו בתקשורת של השמאל, הכל יהיה שלילי. הכל יהיה שלילי. הוא יסכים, הוא נכנע. הוא לא מסכים, הוא פוגע בחטופים, הוא מזלזל בחטופים. לא משנה בה. אין דבר אחד, אתם לא תמצאו משפט אחד חיובי. כלום. הכל שלילי. הכל זה אינטרסים אישיים, פוליטיים, צרים, כלכליים, משפטיים, קואליציונים, משפחתיים, שר האמרה, הכל. זה האירוע. בבקשה. כן, אני רק רוצה לומר שנתניהו במובן מסוים הוא סוג של נקודת משקל הכובד של החברה הישראלית, כי הקו שהוא מציג, שוב, למרות שבסקרים הליכוד במצב לא מזהיר, אוקיי, אבל מבחינה עניינית, הקו שהוא מציג, אם אתה מנקה את הפוליטיקה, הרוב המכריע של אזרחי מדינת ישראל מאחורי הקו הזה, ואם אנשים היו ענייניים, הם היו מאחוריו, אוקיי? שוב, יש פה גם עניינים פוליטיים, אין ספק שיש פה לחצים והשמצות מכל הכיוונים, אבל ברמה העניינית, נתניהו עושה את העבודה. אגב, אתה אמרת קודם שיש אנשים שלא למדו שום דבר מהשבעה באוקטובר, שלא הפיקו לקחים. ולדעתי נתניהו כן עשה טעויות לפני השבעה באוקטובר, כמו כולנו, אבל גם הוא. אבל באותה נשימה אני גם אומרת שהוא אחד האנשים שכן, כן השתנו מאז השבעה באוקטובר, ואתה רואה את זה ביחס שלו לדרך שבה הוא מנהל מסע ומתן, ואתה רואה את זה ביחס שלו ובוויכוחים שיש לו עם גלנט, מה יאקי עושה פרצופים? יאקי עשה פרצוף של סיוע הומניטרי. לא, אני חושבת שבמובנים של להבין את האירוע עצמו, ועד כמה האירוע הזה הוא קיומי והיסטורי, ועד כמה העתיד שלנו קשור בו, הוא בין היחידים שמבינים את זה. האם הכל מושלם? לא. קפרית, קור לי את הפינה. רגע, שנייה, קפרית, קור לי את הפינה. לפחות הם עקביים, כי הם תמיד טוענים את זה במשך שנים. עכשיו, במילים אחרות, הם אומרים, הוא בוגד. כן, הם אומרים, האינטרסים של המדינה לא מעניינים אותו למען הפוליטיקה, או למען היחסי, למען שיקולים משפטיים שהיו לו. רק מילה, ישראל לא יודעת לעשות מסע ומתן, מקדמה דנה, ככה היה גם בענייני שלום. ואם נתניהו לא מרוצה מאותם גורמים שנוסעים ונותנים, למשל ניצן אלון, תחליף אותו. בוא, גם צריך את זה להגיד. אומרים שיקולים פוליטיים על נתניהו, זה רק נותן לי את התחושה של מה היה קורה אם נתניהו היה יוצא למבצע לפני השבעה באוקטובר. לחזר את זה, האם היה מדבר שיקולים פוליטיים? משפט אחד, יאקי. שנייה רגע, יאקי. אם נגיד זה היה עכשיו ראש הממשלה גנץ, סתם אני שואלת, אם זה היה גנץ, האמריקאים היו אומרים לנו, כנסו לרפיח מהר, עכשיו תכבשו את רפיח, אני אומרת שלא. גנץ היה עושה מה שהם אומרים. רק אגיד משפט אחד לגבי מה שהיא אמרה, שהיא כבר רואה שינוי לטובה אצל נתניהו מאז השבעה באוקטובר. המבחן יהיה לא עכשיו, כשאנחנו נמצאים שבעה חודשים אחרי השבעה באוקטובר. המבחן יהיה בעוד 5 שנים, בעוד 6 שנים, ביחס או במדיניות של ממשלה. טוב, אוקיי, בסדר גמור. יאקי, תודה רבה, גבירותיי ורבותיי. אנחנו רוצים להפסקה קצרה, אחר כך יהיה פה הרב ניסים זאב משס, שיסביר לכם מה המשמעות של החלטת בגץ, כן? וגם אנחנו נהיה בתרללת בשמאל, וגם הבחירות ביש עתיד. האמת הייתה שם הפתעה. האמת הייתה, כן, אני אוכל את הכובע. תודה רבה, אני אפגש אחרי הפרסומות. תודה שאתם מצטרפים אלינו, אנחנו הפטריוטים, עד 10:30, לא עד 11, עד 10:30. אני יודע שיש כאלה ששולחים לי הודעות, ואיך אתם עושים לנו את זה, ומה פתאום עד 11, וזיברי לא מסכים איתכם, שתדעו. כמה דברים שלפני כן. א', כותבים לי עניין של אשת יפה תואר, נוצר בדיוק בשביל למנוע אונס של נשים על ידי יהודים במלחמה. אחרי חודש, אחרי שגילחת את שערה, אתה הופך אותה, אגב, כאילו לכאורה למכוערת, ואתה נותן לה לבכות ולהתאבל, למנוע עניין של אונס בזמן מלחמה, זה כאילו, כמה זה אפשר, גם יש לי פה רב תכף, שהוא גם יכול לסבר את אוזננו בעניין הזה, תכף נדבר איתו, וגם עוד תגובות שאני מקבל לגבי ההחלטה של בגץ, אז האחרונה שבהם הייתה, תעלה, הנה זה מגיע, שמישהו כותב לי שבעקבות ההחלטה הזאת, הוא חשב להתגייס, הוא חשב להתגייס, אבל זה לא יקרה עכשיו, להפך שהכעס נורא גדול. שלום ינון, אני החלטתי שבמקרה שיפתחו מסגרות חרדיות בצבא, אני אלך כאילו לצבא. עכשיו אין שום סיכוי, הלב רותח, אתה לא מבין את רמות הכעס. זה שתבינו, ובעניין הזה אני רוצה להגיד עכשיו שלום וערב טוב לרב ניסים זאב, שלום. ערב טוב. מייסד ש"ס. מה אתה אומר על החלטת בגץ?
אני לא שמעתי אותה, כי באתי מאיזה אירוע, אבל אני מניח שאותה החלטה שהייתה אמורה להתקבל בסופו של דבר. החליטו שמפסיקים את התקצוב לישיבות של החרדים בגלל שלא מתגייסים. את יודעת מה אמר, בגמרא לא מפיהם אנו חיים. יש מישהו שחושב שתקציב הישיבות הם שיגרמו, אם כן יתגייס או לא יתגייס, הלו, זה הבל ההבלים שאין בו ממש. לא, זה ברור, ברור שזה לא יקרום, סליחה שאני קוטע אותך. זה אולי כעניישה. זה ברור שזה לא יגרום לך, להפך, כמו שקראתי את ההודעה הזאת, להפך, זה ירחיק חרדים מלהתגייס. הם עושים בדיוק הפוך. אבל זה יכול להיות לזה השפעות פוליטיות. תראה, השפעה פוליטית קיימת בכל מקרה. כל הדרך, כל ההתלהמות, כל הניסיון לדחוק את החרדים בכוח ובכפייה, לבוא לצבא, כשלא רוצים אותם באמת. אבל כן משתמשים בהם פוליטית כדי להפיל את הממשלה. שלא יהיה מישהו ספק שיש פה איזה אידיאלים שפתאום צסו אחרי 75 שנה. הדבר ברור, אני הייתי בוועדת תל לפני 24 שנים, ואני אומר לך, העליתי שם הצעות מאוד רלוונטיות, ואומר לך את אחד ההצעות. אמרתי, כפי שיש היום במזרחי את השירות שילוב עם לימוד תורה, תעשו את זה אותו הדבר בחרדים, בלי כפייה, בלי חקיקה, תנו להם את הכלים. קודם כל תבנו את עצמכם, אם אתה רוצה להדליק את האור, אתה צריך קודם כל את המנורה, את השמן ואת הפתיליה, נכון? אחרת אין אור. אמרתי, אותו הדבר, אתם צריכים ליצור את התשתיות המתאימות לציבור החרדי, ולומר, עכשיו בואו תתגייסו. אבל כשאתה בא ואומר, מהיום למחר, היועמ"שית תיתן עוד שעתיים, לא תיתן עוד שעה, אני עושה דברי הבל. אני לא הייתי מקבל את השעתיים האלה, לא הייתי גם מבקש אותם. אני חושב שזה עלבון, זה פשוט ביזוי של כל הממשלה הזו, שצריכים להתרפס מול היועצת המשפטית, שהיא קובעת להם פה את המדיניות, ולא הממשלה קובעת פה דבר וחצי דבר. אוקיי, עכשיו אתה מייסד ש"ס, אתה מכיר את האירועים הפוליטיים, אתה חושב שיש סכנה לממשלה עכשיו? אני לא חושב שהממשלה תקום או תיפול על נושא הגיוס. המציאו את הדרך. מקסימום, אני רוצה לומר, קודם כל, אין מצב שמישהו יכול לחשוב שבזמן מלחמה, במצבים הכי קשים שהעם ישראל נמצא בו, ממש לקשקש בהבל וריק, ולדבר על הנושא של גיוס חרדים, כאשר אנחנו יודעים, רק לפני שנה ושנה וחצי, איזו הסתה הייתה נגד אלה שהולכים להתגייס. הלא אנחנו שמענו את אהוד ברק, שמענו את אולמרט, שמענו את דן חלוץ, שמענו את כל המסיתים למיניהם לא להתגייס, וגם קראו למרד נגד הצבא. מה אמרו לבי בכמה פעמים? אתה תמצא את עצמך בממשלה, אבל בלי חיילים. אנחנו בעצם מפרק לך את הצבא, וזה מה שהביא את 7 באוקטובר. יש לי איזה קטע שאתה ניבית קצת פחות או יותר. יש לנו את הקטע הזה, יצקו? שאתה בכנסת התבטאת לפני איזה 20 שנה? מתי היית בכנסת? לפני כמה שנים? הייתי בשנת 16, פרשתי. אוקיי. 17 שנה קודם הייתי. אוקיי, 17 שנה. אז דיברת, תכף הם ימצאו את זה, הם שדרו, וצחקת על זה שהצבא בכלל לא רוצה את החרדים, ולא לא מוכן, ולא מייצר בכלל תנאים, כי הוא מפחד מהחרדים. אתה זוכר את הקטע הזה? ברור שאני זוכר, אבל זה גם נכון להיום, זה גם נכון למחר, ואני רוצה לומר לך יתרה מזו. הם לא רוצים אותנו, לא בטכנולוגיה, לא במדע, לא ברפואה, הם מעדיפים את הערבים, מעדיפים... אני מגיד לך, תסתכל בצבא, העדיפות, הדרוזים שהיה להם גדוד, אמרו, אנחנו לא מוכנים שהדרוזים האלה הם גדוד נפרד, כאשר כבר בנו אותו. איפה נערי רפול? מה הם עשו איתם? פירקו אותם. אז היום רוצים לפרק את הציבור החרדי עוד לפני גיוסו? תגיד, אתה מאוכזב מהעמדה של חלק מהציונות הדתית באירוע הזה? תראה, הם מייצגים את מה שהם מייצגים, ואני חושב, שכל אחד מוצא את עצמו בעמדה שלו, איך להביא את הציבור אליו. הוא צריך להתאים את האמירות שלו לציבור שלו. אבל אני לא מוחזר מאף מפלגה,
מאף עמדה של איזה מפלגה. לא, אני שואל במובן שאתה יודע, יש גוש אמוני שהרכיב קואליציה, והניסיונות מבחוץ, מהשמאל, מבגץ, מהיועמ"שית, מהמחאה, מכל האנשים האלה זה לפרק. אני רואה פה עכשיו ששקמה ברסלר מברכת, וכמובן מרב מיכאלי מברכת, וכל השמאל מברך את החלטת בגץ, ואת העניין שמביא את הממשלה להיות על קרי תרנגולת, אוקיי, לצורך העניין. כי ברור, לך ולי ברור שחרדים לא יתגייסו מהדבר הזה. אז שאלה אם אתה לא חושב שהחלק מהציונות הדתית התנהגה פה בצורה לא אחראית ולא נתנה גיבוי, והם וגלנט בתוך האירוע הזה. תראה, מגלנט אני ודאי לא מצפה איזושהי אמירה, לא בעצמו, אבל במשך. גלנט. גלנט וגלנט, שניהם. גלנט. גלנט זה שר הביטחון. אלו גלנט למעשה צריך לומר את האמירה מבחינת הצבא. כן. כשר ביטחון. זה שר הביטחון, אבל גם מגנץ הייתי מצפה בשלב כשהוא חשב לפני שנה וחצי ושנתיים, ואמר מבחינתי זה לא מעניין החרדים, כן התגייסו, לא התגייסו, איך הוא אמר באמירה, תן להם דפים שיכתבו מה שהם רוצים, העיקר שהממשלה שלנו תחזיק מעמד איך שלא יהיה עם החרדים. היום כשהוא נמצא באופוזיציה כזו שהיא נגד, הוא מספה גם לעשות הכל כדי שהממשלה הזאת תתפרק, הוא לא רוצה לפרק אותה ישירות, okay. אבל עושה את הכל. שורה תחתונה, החרדים התגייסו? החרדים מתגייסים, צריך לתאם את הכלים יותר, כדי שיתגייסו יותר. ורק אני רוצה לומר, כשאתה אומר חרדים, מה הגדרה של חרדים? אני הצעתי בזמנו, וחשבו לשמוע את ההצעה, בני ישיבות שלמדו 3-5 שנים, לאפשר להם קיצור שירות, ואני אומר לך, אתה תמצא שם מאות ואלפים שהיו רוצים להתגייס, כן. אבל בלי תכתיב, בלי... אוקיי. Okay. הרב ניסים זאב, מייסד ש"ס, תודה רבה שבאת לפטריוטים. אני מודה לך. תודה, יישר כוח. בואו נתקדם, בבקשה. שלום לכם! אירוע השיא של השנה מגיע להכרעה. פריימריז יש עתיד. יש אחד בורא עולם, ויש אחד, קוראים לו יאיר לפיד. צעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות. שמיהנן כשגור יום דודה דונג'י כסלן, טרומפו תאטום יוני, שליאן שלי. כל הדיווחים, הדרמות והמאבק בין יאיר לפיד והמתמודד האחר. סיכור מיוחד מאירוע בלתי נשכח. וכנראה גם בלתי חוזר. רק בפטריוטים. ניצחנו! טוב, כולם כל היום הסתלבטו, כולל אנחנו, הסתלבטנו על הפרסה והקומדיה וכל הדבר הזה של הפריימריז ביש עתיד. בסוף מה קרה? אלא אם כן זה לא כמו שקפח אומר, הכל מונדס, תראו את הכותרת, בבקשה. תוצאות סופיות בבחירות לראשות המפלגה, ראש האופוזיציה יאיר לפיד, 52.5%, וחבר הכנסת רם בן ברק, 47.5%, ועל זה אמרו רבותינו, וואו. בכל זאת דרמה, כאילו... אבל זה לא טבעי, זה לא טבעי. אם אתה מביא 12 מנדטים בסקרים, אז התומכים שלך לא כל כך מרוצים מהתוצאות שלך. ולכן זה ניכר בתוצאות האלה. אבל זה לא פריימריז פתוחים של עכשיו עשרות אלפי אנשים. כן, אבל עדיין, גוף בוחר לא מרוצים ממנו. זה גוף בוחר שמינה יאיר לפיד. זה גוף בוחר שמינה יאיר לפיד. צריך לזכור את זה, התבוסה מבחינתו היא הרבה יותר גדולה. כי אם זה הפריימריז פתוחים, בסדר, אתה צודק. אבל יש פה איזה גוף של כמה יקי, כמה אנשים יש שם? זה גוף שהוא שולט בו ב-100%. אגב, רגע, הבחירות האלה... גם כל הקלפיות בתל אביב. אז איך הוא שולט בו ב-100%? אני יכול להסביר למה זו הצגה. הדיווח הוא שהפער היה של 29 קולות. כן? זה היה... אז כמה... 308. זה כל האנשים שבחרו? 500. מול 279. זהו. זה לא הליכה. זה כל האירוע. אני אסביר למה זו הצגה. אני מדבר לצורך העניין על כמעט 600. לא, חשבתי שזה פריימריז של מצביעים וכאלה. לא, לא מצביעים. בעלי זכות בחירה יש כ-750. אוקיי? בין 730 ל-750, מדובר על נציגים ברשויות המקומיות, חברי כנסת, ראשי מטות ופעילים. זה לא פתוח לכל מי שיש לו זכות. הבנתי, לא כמו בליכוד. או יש עתיד. לא, חד משמעית. וזה כאילו הדרמה הגדולה פה. כאילו בסוף, נכון, היה איזושהי נטייה לאורך כל היום ולאורך החודשים האחרונים ללגלג ולהגיד, מדובר במפלגה דיקטטורית, שלפיד שולט בכל התהליך והכל. אבל בסוף, התוצאה הזאת היא די מדהימה באופן הזה, שלמרות שאתה שולט בתהליך, אתה בסוף הבאת הפער של... מה המשמעויות של האירוע הזה לדעתך?
אני חושב שזה מאוד מחליש אותו, שלא יהיו יותר פריימריז ביש עתיד. אפשר להסביר למה זה בלוף? קודם כל, בחירות הן לא ערובה לדמוקרטיה. גם באיראן יש בחירות וגם בסוף, תלוי מי בוחר, איך בוחרים ואיך סופרים את הקולות. ברגע שזה אנשים שלפיד מינה, אז יכול להיות שמתוך ה-600-700, הוא נתן לכמה חלוקה, אתם תצביעו לרם בן ברק שיוכל לזה. רגע, שנייה, בסדר, הכל אינדוס, בוא, זה קונספירציות של שמאלנים. לא קונספירציות, זה... זה רק שמאלנים עושים. גם הוא לא עשה 60-40, זה יותר. זה גם דמוקרטיה, עשה 60-40, אה? כי אז הייתם מטילים ספק. בהיכרותי את הנפשות הפועלות, זה דבר אחד. דבר שני, תגיד לי, ראיתי פריימריז בחיי, כולל לרשות. אני לא ראיתי את רם בן ברק ביומיים שלושה האחרונים, בשום קמפיין, בשום דיבור, איזה פריימריז זה? מה, אני עד הבוקר, לא ידעתי שיש פריימריז, רק כשקיבלתי פושים. כי הוא לא צריך לשכנע ציבור, זה 600 איש. לא, אבל גם יש עתיד. רם בן ברק, שיש פריימריז, שנייה, שיש פריימריז בליכוד. שר נגד נתניהו. יש שם עשרות אלפי אנשים, אתה צריך להגיע אליהם. פה זה 600 איש. אבל גם הוא שם, לא עשה שום דבר, רעיונות, משהו. קודם כל צריך להגיד על רם בן ברק, שהבן אדם אשכרה עבד, כן? זה מצחיק. כן? כן, הוא עבד, הוא עשה חוגי בית, קרוב לאיזה 30 חוגי בית. זאת אומרת, הוא השפיע על האנשים שבוחרים. 30 חוגי בית. עכשיו, תחשבו שבממוצע בחוג בית יש בין 15 ל-30 איש. כן. בסוף, אם יש לך 750 בעלי זכות בחירה, והוא עשה יותר מ-30 חוגי בית, הוא הגיע לרוב המצביעים. אני אגיד לך, רגע, אני רק אגיד משהו, הפער הוא לא 29 קולות. הפער הוא 15 קולות, כי זה 15 קולות, 15 קולות עוברים צעד, אז זהו, זהו, הוא מנצח, זה לא 29. הוא ניצח ב-29 קולות, כן, היה יאיר לפיד. ככה ש-16 קולות, 16... תבין כמה קשה להנדס כזה דבר, כפח, זה... אוקיי, אנחנו בכל מקרה... אבל הנקודה הכי חשובה בפריימריז האלה, עזוב, סבבה, הכל היה טהור וקדוש ודמוקרטי. זה שכל הקלפיות היו בתל אביב, זה די אומר על המפלגה הזאת כמה היא קשורה לעם. אתם זוכרים כמה אופר שלח קיבל, כמה קצת מול לפיד, ואתה רואה כאן שינוי, יש בעיה אמיתית ביש עתיד, ואנחנו רואים את האינדיקציות. רם בן ברק, דרך אגב, הוא פעל ביחד עם דני דנון להציע סוג של... טרנספר מרצון, קוראים לזה. כלומר, יכול להיות שהמצביעים והתומכים של יש עתיד, הקו שלהם יותר ניצי משל יאיר. מעניין אבל אם הכותרות יהיו דומות, למקרה בו נניח גדעון סער מביא 49% מול נתניהו בליכוד. האם עכשיו ישחטו אותו? זה... ובסוף צריך להגיד על המשמעות הפוליטית בסיפור הזה. אני חושב שיאיר לפיד קיבל מסר של הבעת אי אמון בתוך המפלגה שלו באופן די משמעותי ולא מבוטל. אני מטיל קצת ספק ביכולת שלו לעשות איזשהו חשבון נפש וללמוד מזה, גם לאור הסקרים בתקופה האחרונה. כי בסוף מדובר באדם שתמיד היה מזלזל ותמיד ביטל מהלכים כאלה, ואחד המבחנים הכי משמעותיים בסיפור זה יהיה הרשימה הבאה לכנסת. כי בסוף יאיר לפיד הוא זה ששולט שליטה אבסולוטית בהרכבת הרשימה. אם לא תראה שם אנשים כמו אלעזר שטרן, כמו רם בן ברק, כמו יואב סגלוביץ', שלפחות על פי מה שאני יודע, הלכו די בגלוי בתוך המפלגה נגדו, אתה תבין שבאמת מדובר ב... טוב. בכל מקרה, אנחנו כמובן הכנו את הלפיד והיפוכו המתבקש לנוכח האירוע. זה לפיד והיפוכו פרימיום. בבקשה. עולם הפוך, הפוך עולם. הכל תמיד חסר אבל מושלם. פנים אחור, אחור. הפריימריז השחיתו את הפוליטיקה הישראלית, ואנחנו לא רוצים להתקרב לזה. יש עתידניקים, חברי ועידה, אני צריך אתכם. אני מבקש את הכוח שלכם ואת הגיבוי שלכם בפריימריז. ואני אגב אמליץ להם לא לעשות פריימריז. אני גאה ביש עתיד על תהליך הדמוקרטיזציה שהיא עוברת, על זה שכל האנשים האלה באים ומצביעים. השחיתות, קבלני הקולות, מפקדי הארגזים, הקלפי שנעלם, המעטפות הכפולות, כל הגועל נפש הזה. אנחנו נצא מפה לא מאוחדים פחות, אלא מאוחדים יותר. מה שכן, אנחנו לא רוצים פריימריז, כי אנחנו רואים מה מעוללים הפריימריז למפלגות בישראל. אוקיי. אגב, בהיבט של הלפיד והיפוכו והלפיד הלילי וכל הדברים האלה, אני לא חושבת שזה אירוע שולי בהקשר של לפיד. כלומר, נראה לי שהסיפור הזה של להראות את לפיד משתנה ממשפט למשפט, מאירוע של יום אחרי יום, נוגע גם במצביעים של לפיד וגם באותו גרעין. יש לנו חלק בתוצאות? אני לא, זה לא כדי להחמיא לנו, יותר נכון. לא, אני טוען תמיד שאני כן רוצה להחמיא את יאיר לפיד. אני כן חושבת, אבל שהסיפור הזה של לבוא ולהראות אדם ועד כמה הוא הפכפך ועד כמה הוא לא עקבי, כן, יש לזה משמעות, בייחוד שזה בכזאת אדירות. ואני הייתי רוצה לשמוע את התשובה של לפיד, אם ישאלו אותו פעם בריאיון, תשובה כנה שלו על הסיפור הזה. קיבלת תשובה, אבל את דיברת על הערוץ. תקבלי תשובה על הסיפור הזה, ואז תמציא בארכיון, ואז תמציא בארכיון משהו הפוך שהוא אמר. רגע, קיבלת תשובה, את יודעת מתי התשובה? שהוא ניסה לסגור אותנו. את זוכרת שבמהלך הבחירות הוא ניסה
די לסגור את הערוץ, נכון? זאת הייתה התשובה, קיבלת אותה כבר, ובואי אני אגיד גם לאנשים, זה עוד יקרה. זאת אומרת, הוא עוד ינסה. אני לא חושבת, אבל אני לא חושבת שהסיפור עם הערוץ זה לאו דווקא על לפיד והיפוכו ועל לפיד. טוב, חבר'ה, כמה אפשר לדבר על לפיד? נו, די, מספיק. אגב, אני הצעתי לאחד הדוברים שיש עתיד שיבוא לראיון ניצחון פה בפטריוטים הערב. אוקיי, כשחשבנו שהפער יהיה יותר משמעותי, הוא סירב, אבל לא הבנתי אף פעם למה. בתור מי שהצביע ליאיר לפיד, אני חייב לומר שלתוכנית הזאת יש ערך גדול עבורי, כי לא ידעתי על הלפיד והיפוכו. רק פה אני מבין כמה בעיות של זגזוגים אינסופיים, ולא מדווחים על זה בכלי התקשורת של המיינסטרים. תראה, אני אגיד לך את האמת, אני מאוד הערכתי אותך עד הרגע שאתה אמרת שהצבעת ליאיר לפיד. כנ"ל, כנ"ל. אתה מגיע אליי, יוסיאן אמר לי, תתקדם איתי בבקשה, תתקדם איתי בבקשה, תודה. פשוט תחרימו את הפרס הזה, שהוא עמד על קראי תרנגולת, חכו לממשלה שתהיה בריאה טובה, ופרס ישראל יהיה לו איזה משמעות שהיא, מפני שפרס שלפני חודש, בהינף יד ביטלו אותו ואמרו, רק מה שקשור למלחמה, ואחרי זה מחזירים אותו, אוקיי, גם אומנו, לכו. כאילו מה הערך שבו. תרימו את הידיים שלכם מהדבר הזה. טוב, החבר'ה האלה הם לא לגמרי סגורים על עצמם, כלומר, הם ניהלו קמפיין ענק שיהיה פרס ישראל כסדרו, ולא שיהיה מיוחד למלחמה, כדי שוולדמן יזכה. אגב, הזוכים הם, תראה לנו שנייה את הזוכים, חקר הפסיכולוגיה, פרופ' גרשון בן שחר, מדעי החיים, פרופ' חגי ברגמן, יזמות חדשנות טכנולוגית, אייל וולדמן, בספרות תורנות ומשפט עברי, הרב הראשי לישראל, הרב יצחק יוסף, בחקר המתמטיקה, מדעי המחשב, הנדסת מחשבים, פרופסור ויטלי מילמן, וחקר חקר כלכלה וסטטיסטיקה, פרופסור יעקב ריטוב. מזל שיש את, את הרב הספרדי, בשביל שיש שם איזה ספרדי. סירב אבל. כן, כאילו שיהיה, לא כולם אשכנזים, זה יפה. אבל כן, זימרי, בבקשה. רק רוצה לפנות לגידי גוב, שאני מאוד אהבתי ואוהב כזמר. סרב לקבל את המשכורת שלך מהתאגיד. אתה משחק בזה או זה. בסוף אני יודע שזה כסף ציבורי, אבל הממשלה מעבירה אותו לתאגיד. הממשלה הרעה והחולה הזאת. חכה לממשלה בריאה וטובה, ורק אז קבל משכורת מהתאגיד. תראו, בתור מי שבא מהאקדמיה, קודם כל השמות מאוד מכובדים, זה אנשים מאוד רציניים, אבל אחד הדברים שלמדתי, שאקדמאים אוהבים לחלק פרסים לחברים שלהם. רואים את זה בפקולטות למשפטים, רואים את זה בכל מקום. גם בעיתונות. ואני לא אופתע אם זה גם מה שקורה בפרס. אני אוהב איך שהוא מתעורר, אני אוהב איך שאתה מתעורר. למה מצחיק? אתה יודע מה אני אוהב אצלך, שאתה נקרא, אתה עושה לי, הוא עושה לי מסב הזמן כזה, כאילו מה שאמר לפני 15 שנה, אתה עכשיו קולט את זה. אתה יודע שאני מקנא בו, זה כמו מישהו, שנניח, ראית סדרה שאתה מאוד אהבת, הסופרנוס, אני אוהב הסופרנוס, אהבתי הסופרנוס. ואז בא לך מישהו ואומר, בונה, לא ראיתי אף פעם הסופרנוס, התחלתי עכשיו. ואז אתה מקנא, אתה אומר, בונה, יש לו את הפרק הזה לראות. יש לו את הפרק הזה לראות. כמה פרקים יש לך לראות? הוא עכשיו עושה ביץ'. אני מוכן לראות את שובר שורות מחדש. אני בתור הרב האשכנזי של הפטריוטים. הצבאי, הצבאי. הצבאי הפכת אותי? לא, אתה מסבך אותי עכשיו במילואים לחלוטין. כן. הוועדה כתבה על הפרס של הרב יצחק יוסף, בין היתר את הדברים הבאים, ואני חושב שראוי להזכיר אותם. ההיקף העצום והאיכות המיוחדת של הכתיבה התורנית מעמידים את הרב יוסף בשורה אחת עם גדולי הפוסקים בדורות האחרונים. הספרות התורנית של הרב יוסף משפיעה רבות על כל הציבור שומר המצוות בארץ ובעולם, ואני חושב שברוח התקופה וברוח ההחלטה הערב, דבר כזה שמוקירים ומעריכים, זה באמת משמעותי. אבל הוא סירב, אותי. לא? לא, הוא אמר שלו יצויר, הוא אוקיי, היה מסרב. עכשיו אני רק אגיד לכם שיש כמובן המון, ראיתי בטוויטר, קריאות להחרים, לתמיר סטיינמן, להחרים את הטקסט, שהוא אמור להנחות עם בגית הביבי, טקס המשואות, וגם טלי בן עובדיה ראיתי, ורן סוויסה, וכל מיני קולות, ומה פתאום, ואין מה לחגוג, ובכלל צריך להדיר את רגלנו, וכל מיני דברים כאלה, ועיריות שביטלו את החגיגות שמעתי, או צמצמו אותם, וכל מיני דברים כאלה. אז יש פה את הסנטימנט הזה, שאנחנו, כמובן שכל הקטע שמגית הביבי שלנו מנחה, זה כמובן לרועץ, כן? ואין להם שליטה על מסיעי המסועות, ועידן עמדי לא, אגב, עידן עמדי לא הציעו לו להדליק מסועה, הוא אמרו לו, מירי רגב דיברה איתו ואמרה לו, בוא תשתתף אם אתה יכול בטקס, תנחה אותו, כל דבר שאתה רוצה, אבל עדיין לא נקבעו בכלל מסיעי המסועות. היו צריכים לבלבל אותם עם שרון גל. אנחנו אוהבים אותם, אנחנו כועסים. נכון. אז כל האירוע, אנחנו עוד נכונו לנו, לדעתי, עלילות באירוע הזה,
אנשים שמייבבים וממוחמחים, איך זה נקרא, ממורמרים, וכל, גם על יום העצמאות השנה אנחנו נספוג את המרמרת הזאת. גם שנה שעברה היה לנו את זה. כן, אז גם השנה אנחנו... כי השלטון, הוא לא שלהם. כל עוד השלטון לא שלהם, אז יש מרמרת. אבל סבבה. וגנבו לנו את המדינה. אבל תהיה עקבי. אם פרס ישראל אפשר, ואתה נלחם בכל כוחך שפרס ישראל יתקיים כסדרו, גם טקס הדלקת המשואות יכול להתקיים כסדרו. אם אתה אומר לי, תשמע, הדלקת משואות לא ופרס ישראל לא, אני מבין. אי אפשר להגיד שנוח לי כן וכשנוח לי לא. אני מבין על חגיגות אולי. יש אגב דיבור על המימונה עכשיו. בוא נראה אותם מבטלים את המימונה. אני רוצה לראות אותם מבטלים את המימונה. אין ספק אבל, אין ספק, מה לעשות? שטקס המשואות כן יקבל טיפה אופי אחר. ברור. כן, זה מה שאני אומר. ברור. לבטל, כן, לא לבטל. כן, זה מה שאני אומר, לבטל חס וחלילה. אבל אני רוצה להגיד לכם, תירגעו, תחזרו לטקס המשואות הקודם, אוקיי? טקס המשואות הקודם, לפני השבעה באוקטובר, לפני הכל. אם אתם חושבים שהדרישות, הטענות, הכיתורים, המרמור, חוסר הרצון לחיות, הכל לא היה שם, אתם טועים. פשוט היה על נושא אחר. נכון. היה על הרפורמה. כי השלטון לא אצלם, ולא הם קובעים מי זה, מי... יש את המשפט של... וזה האירוע. יש את המשפט של מירי רגב. ואיך הוא היה עם... מי שלא טוב לו? עם התקשורת... כשאנחנו לא שולטים בתאגיד, אז מה צריכים אותו? אז זה כמו שלהם, אנחנו לא בממשלה. נכון. הם המציאו את זה, היא אמרה את זה כפה. טוב, תן לי בבקשה את יפעת חי סגב, תודה. אני רוצה לומר לך שבכל מה שקשור לתיק 4000, שזה התיק שאני מכירה מלפני ולפנים, לא מכירה את 1000 ולא מכירה את 2000, בנימין נתניהו לא עשה משהו ששרים אחרים לא עשו. אני אגיד לך יותר מזה, שרים אחרים, לרבות בנימין נתניהו, לא עשו משהו שנשיאים בצרפת ונשיאים בארצות הברית לא עשו ולא עושים. וכדאי שתתחילו להפנים את זה בתקשורת. ובעיניי זה הסיפור האמיתי של המשפט הזה ושל כל מה שקורה סביבו. מדהים, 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 מדהים. המשפט הזה זה מדהים. אוי, תתי, מה עברנו פה עם המשפט הזה? באמת, אתם זוכרים כמה שנים הם חפרו לנו בראש ערב-ערב, והקלטות והקריינויות של גיא פלג, החוקר, ההוא, וזה, הכל, כמו עם הצוללות וכלום, ובינתיים השופטים אמרו ששוחד אין זרקו אותם. עכשיו עוד כל מיני דברים, וזה אולי ייגמר מההגנה מן... מה נעשה? איך, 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 איך ממשיכים מפה? המשיח קרוב, אני אומר לכם, המשיח קרוב, כן, בבקשה. אני רק רוצה להעיד על החוויה שלי, אני לא מוכן למשפט פלילי, ואני גם לא עקבתי אחרי משפט נתניהו, כי זה היה נראה המון המון פרטים, ולא היה לי אנרגיות להיכנס לזה. בזמן האחרון התחלתי להיכנס לזה, וזה פשוט לא יאומן, אוקיי? אתה יכול לדמיין את התהליך שהיה במשרד המשפטים. שוב, אני לא חושב שמישהו בא באמת לתפור תיק, אבל הדינמיקה, הצדקנות, האיפכא מסתברא שלהם, אוקיי, שהוא כנראה כמו תמיר היימן, האיפכא מסתברא של הקונספציה, זה פשוט לא היה שם מישהו שיגיד להם, רבותיי, תעצרו. רגע. היה אלן דרשוביץ' שאמר את זה, אוקיי, והוא חיצוני, והוא לא חלק מתוך המערכת. התקשורת כל הזמן ליבטה את זה, ואתה מניח, תשמע, אם מעמידים לדין, ויש פה שלושה תיקים... לא אמרת דבר אחד מרכזי, אכיפה בררנית. קודם כל, בא לי לחבק אותך, זה עוד פרק שאני שמח ש... דבר שני, אני רוצה להגיד לך משהו. אני רק אגיד עם דבר אחד לא מסכים איתך, אני פשוט לא יכול לקבל את העובדה שכל כך הרבה טעויות, כל כך הרבה דברים, לא נעשו בזדון. אני לא מוכן לקבל, אף אחד לא בא לתפור. מצטער, לא יעזור. התיק הזה מוכיח... מה אתם אומרים? שהכתובת אנשים הייתה... אנשים לא חושבים שהם... די, אנחנו חושבים שעושים את הדבר הנכון. התיק הזה תפור. התיק הזה תפור לגמרי. אתה מנסה להסביר לך את זה, כי המוח שלך הוא של אדם ישר. ולכן אתה מנסה למצוא את כל הסיבות. אני אגיד לך, אני אתן לך דוגמה, זימרי. אני אתן לך דוגמה. אני הרבה שנים בשוחות של התקשורת, ואני ראיתי מערכות עובדות, גם במערכות כמובן בתקשורת השמאל. ואני ראיתי איך הם מתנהגים ואת הסנטימנט שלהם, כולל אנשים מהתקשורת שאתה רואה היום, כשנפתחו הפיות, איך הם מדברים, אתה מבין איך הם עושים כותרות, מה האנרגיות שלהם. ועל מי אמר שיש הבדל בין האנשים בתקשורת לבין האנשים בפרקליטות? שהם רוצים לדפוק את מישהו, אז הם עושים כן. גם אם הם לא אומרים את זה בפה, הם מתכוונים לדבר הזה. אנחנו נתקע אותו, ואז הם עושים כותרות כמו שראינו פה בתקבלה 12. זה בדיוק החיבור בין התקשורת. זה בדיוק האירוע, ולכן לצערי, למרות שקשה לדמיין את זה,
יש סיכוי רב שהוא צודק, וזה בכוונת זדון, גם אם לא מגדירים את זה. אני אגיד לך משהו, דווקא מכיוון שאתה שמאלני הגון עם ראש על הכתפיים, אתה יודע, כשדבר קורה פעם אחת זה מקרה, פעם שנייה זה צירוף מקרים, פעם שלישית זו שיטה. מסכים איתי, זה כבר תופעה, זה לא משהו שקורה. במקרה איזה חוקר טעה, יש שם, מי היועץ המשפטי לממשלה דרומה, יש שם טעויות. עכשיו, אתה יודע מה מצחיק בפודקאסט הזה, באוניטה? התגובה של ה... גם של המראיין על האכזבה שנקרא על פניו כשהיא אמרה לו את מה שאמרה לו, והפושים שיצאו ככה בעדינות, הרי מי את אומרת? לא, לא, הוא עשה בהגינות, צייץ את זה ונתן לזה פתיר. אני רוצה להגיד עליה, כי אני רוצה להגיד עליה. צריך לתת לו קרדיט, לביא את העניין. להזכיר משהו על יפתח, דוקטור יפתח יסיג, קודם כל היא עדת תביעה. לפעמים מתבלבלים בתיק הזה. היא עדת תביעה, היא אישה אמיצה מאוד, היא גם במשפט נתנה עדות אמיצה, וצריך להגיד את זה, זה לא קל להיות מישהי במקום שלה, במעמד שלה, שהכל יכול להיות תפור לה, והיא יכולה להגיע למקומות על ולעשות את הדבר. אוקיי. ריבותי ורבותי, אני יוצר את הדיון הזה כדי לתת אפשרות למישהו מהקהל לשאת נאום לאומה, מסר לאומה. יש פה מישהו כזה? את? מה רצית? בואי, בואי, בבקשה. דרי. ערב טוב, מה השם? עירית מאלף עטף. עירית? מאלף עטף. מה זאת אומרת מאלף עטף? לא ישאלו אותי אם זה עם עין או עין. אה. מאלף עטף. אוקיי. מאיפה? חיפה. באת עכשיו מחיפה? כן. יישר כוח. איזה כיף זה שאנשים באים מרחוק. נכון, בטיחותי. מכבדים אותנו בנוכחותם. קודם כל, מאוד נעים. כבוד לי. כבוד לי מאוד, כאילו, ממש ממש התרגש. ממש ממש מתרגש לי וממש ממש נעים לי. ונמאס לי כבר שכל הזמן בוזים אל ביבי. אז כי הקעתי אותו, זה זכור ויזכור החדש, האזרח. וואו, כתוב פה, תראי, לא רואה שרואים את זה. חבל. ביבי. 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 ביבי זה ביבי. ביבי, לא, אבל מה שכתוב בנימין נתניהו, ביבי, וזה התאריך, באוקטובר נכון, 23. נכון, מה, כי מה זה... מה המשמעות של הקעקוע הזה? מה המשמעות? שביבי היה קוזי ימין, וזה מעט שמאל. אבל גם על השמאל הזה אני לא מוותרת, כי הימין תמיד עוטף את השמאל, רק השמאל לא מקבל את הימין. אבל מה זה אומר ביבי? אוקיי, מה, כן. בבדיק... יש לי באוטו, על האוטו יש לי את התמונה של ביבי, מאז הבחירות, ובעשירי לעשירי ירדתי האוטו, וכתבו לי את התאריך של ביבי. את התאריך, את השביעי לאוקטובר. כן. ואז אמרתי, אוקיי, אם סוף כל סוף ככה אתם חושבים, אז אני, בשבילי, ביבי, זה יהודי כמוני בעיניי, וזה 50 שנה למלחמת יום הכיפורים, ומה לעשות, זאת ילדותי השנייה, כי אוקיי. חוויתי את המלחמה הזאת פה. עירית מחיפה, תודה רבה שבאת לפחות להיות. תודה רבה לכם. תודה, כן. תיזהרי בבקשה כשאת תראו את זה. אוקיי, הגענו לפרשת השבוע, בבקשה, תודה. פרשת השבוע, פרשת צו, הפרשה מדברת בעיקר על עבודת המשכן, וכמו שאתם יודעים, מי שעבד במשכן ובבית המקדש היו הכהנים. תפקיד הכהונה במקדש ניתן על פי יחס שבטי, על פי משפחה. לא יכולתם לעבוד במשכן אם אתם לא חלק מהכהנים. כלומר, יש שם המון איזו גישה מאוד נפוטיסטית או טיפה גזענית אולי. גם חז"ל, אגב, יצאו נגד התפיסה הזאת ואמרו, ממזר שהוא תלמיד חכם, קודם לכהן גדול, עם הארץ. יש סיפור ידוע על שמעיה ואבטליון שהיו מגדולי ישראל וגם היו גרים, שהיה מקרה כנראה ביום הכיפורים, שהמון העם היהודי ליווה את הכהן הגדול בצאתו מבית הכנסת, וכאשר העם היהודי, המון העם היהודי שליווה את אותו כהן, ראה את שמעיה ואבטליון, נטש את הכהן ועבר לשמעיה ואבטליון. בא הכהן הגדול ופנה לשמעיה ואבטליון, ורצה סוג של להביך אותם, ואמר להם, יבואו בני העמים לשלום, ניסה קצת ככה להביך אותם ולהזכיר להם שהם גרים, ענו לו שמעיה ואבטליון, יבואו בני עם אמין לשלום שעושים מעשה אהרון, ולא יבוא בן אהרון לשלום שאינו עושה מעשה אהרון. כלומר, לא משנה מי אתם, מה אתם, למי אתם שייכים, מה היחוס המשפחתי שלכם, חשוב מה אתם עושים בפועל, מעשיכם יקרבוכם, מעשיכם ירחיקוכם. שבת שלום. צ'אבי. שכוח. תודה קפח, שלום נגיד עכשיו לשני בן יאיר שמורק. שלום, שלום, לילה טוב, ינון, לילה טוב. עכשיו נדלן אחרינו, עכשיו נדלן? עכשיו נדלן, עכשיו נדלן, ממש עכשיו, ממש בעוד רגע. מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? טוב, כל משבר הדיור, אתה בטח יודע, חבר הכנסת חנוך מלביצקי, סגן יושב ראש הכנסת כבר איתנו, נשיא לשכת התעשיינים בישראל, יהיה איתנו גם עם כל מיני בשורות, וכמובן משבר הדיור.
הדיור, ייכנסו פלסטינאים, לא ייכנסו פלסטינאים, כן יהיו עובדים, לא יהיו עובדים זרים, הצהרות של משרד השיכון, הכל, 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 ממש בעוד רגע אצלנו. אוקיי, תודה. אז אני רק נפרד מהחבר'ה פה, ומעביר לך את השידור. תודה ליותם זמרי! תודה לדרור קפח, תודה ליקי אדמקר, תודה לנווה דרומי, תודה לפרופסור משה כהן אליה, תודה לקהל שהגיע לאולפן, תודה לצופים בבית. אנחנו בעזרת השם ניפגש במוצאי שבת קודש, לדעתי ב9:15, זה הקונספט, רגע, יש שעון קיץ. אז אנחנו, טוב, אני מוצאי שבת במערכות אינו ניוז, תופץ השעה, מתי אנחנו? 9:30, אומרים לי באוזניה. 9:30 אנחנו נהיה. עד אז, שיהיה לכם גוד שבס, שבת שלום.